אוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. כל האוניברסיטה, אודיו וסיטי. פודקאסט ברצלונה. מנגישים את ברסה לאוזניים וללב. עם יעוז סבר, שי פל, תום רוזנבסר, אופיר ממן ותום גיל. ערב טוב לכם, אנחנו בפודקאסט בלאו בלאוגרנה, ברצלונה, פודקאסט מספר 51, אין ולא הכנתי שום שחקן עם הגופייה הזאת, ואני גם לא מכיר, אבל אנחנו נחפש בהמשך. אני העוז סבר, ואיתי האיש והאגדה שי פל. אהלן, אני העוז. ערב טוב, בואנה נוצ'ה, בואנה דיאס, מה שאומרים. זה תלוי מתי שומעים. תטעה. תום אוזנבאסר, מרמת לבנדורסקי. בהחלט שכן. בהחלט שכן, תכף נדבר גם על זה. אנחנו פה עם בשורה גדולה, כמעט סגורה, זה עוד תלוי בכל מיני אישורים מהליגה ושאר הדברים, אבל לאחר שנתיים במקום המקסים שנקרא כל האוניברסיטה, שאנחנו קיבלנו אותם עוד שהיו קטנים, היו רדיו הבינתחומי. אודיוורסיטה. עכשיו כל האוניברסיטה, מרכז האודיו של אוניברסיטת רייכמן. אחרי שנתיים מדהימות ומקסימות עם האנשים המקסימים כאן, שבאמת העמידו רדיו לתפארת, אנחנו כנראה צפויים להירחש על ידי משקיעים בינלאומיים. הקטרים? שי, כל דבר בזמנו, יותר הקיוסק של מורד, נראה לי, מאשר משקיעים בינלאומיים. משקיעים בינלאומיים, קונגלומרנט. יפה, ואנחנו כמובן ניתן את הפרטים, רק שיוחלפו כל הפקסים בין הצדדים, וכל החתימות יחתמו. עוזר לנו עם הכל. בדיוק ככה, וכל החתימות יחתמו, פחות או יותר עד למועד הדדליין של הליגה, גם אנחנו נדע את הדברים. אבל זה באמת זמן להגיד תודה גדולה לרדיו הבינתחומי, שביחד איתנו צמח, ושוב, הפעם לא בציניות, גם לא על רדיו הבינתחומי, לא בציניות, כי באמת, מקום מדהים, וגם... עליכם, כי אם לא היה לנו אתכם בתור קהל ובתור מאזינים, אז היינו משדרים לעצמנו. וכמו שאתם יודעים, עץ שנופל ביער ואף אחד לא נמצא שם. ספק אם הוא משמיע רעש, וגם אם הוא משמיע רעש, אף אחד לא שומע אותו. תנו לעצמכם טפיחה על האוזן. לגמרי ככה. אנחנו בפודקאסט בסימן שמח. שי, ממש שמח פה היום. הפאנץ' הזה של אבי מלר פה. אנחנו נותנים פה אבי מלר פה ושם. Ee, ואנחנו נתחיל קצת עם uh, הטוב, הרע והמכוער שהיה לנו בשבועיים האחרונים. Ee, בעצם את המשחק פתיחת העונה כבר דיברנו עליו, אותו תיקו משעמם ומדכא. ולאחריו שני משחקים, אחד יותר טוב, אחד פחות טוב. Ee, וזה הטוב, בעצם הרע והמכוער, שני דברים שנדבר עליהם. אחד, uh, הרע והמכוער, הוא טיטי הלך. אז הוא שניהם ביחד, <laughs> <laughs> אבל uh, ברצינות, uh, לפרקים היה כדורגל לא טוב, מאוד לא טוב אפילו, שלא בטוח אם הוא יספיק מול קבוצות גדולות, ותכף נדבר גם על זה, וכמובן על ההגרלה, שכרגיל uh, uh, ריאל קיבלו את בני רנדה, מכבי עכו uh, וביתר תל אביב, ואנחנו עם הקבוצות הכי גדולות באירופה. Uh, ונדבר uh, uh, על השאלה, מה קורה עם הרכב של צ'אבי, אני לא ממש מרוצה מההרכב שלו. ואני לא לבד, ואני חושב שגם זה ניכר שכשהוא מחליף את ההרכב שלו בשחקנים שאמורים באמת להיות בהרכב הראשון, אז הכדורגל משתפר באופן משמעותי, ונגד סוסיידד זה... בעשר דקות בערך קרה המהפך. אז בואו נפתח את הדיון ונדבר קצת על כדורגל, על ברצלונה, על צ'אבי ועל הרכבים טובים יותר וטובים פחות. שי. אני חושב שאתה קופץ למסקנות, ובשחק כזאת תחילת עונה, ואנחנו צריכים לצבור מומנטום. ומי שציפה שעל ההתחלה ניתן פה שמיניות ותשיעיות, זה לא יקרה. אבל אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על רמת הכדורגל ועל ההרכבים המוזרים קצת שג'אבי עולה בהם. רמת הכדורגל טובה בינתיים, אוקיי? אני מאוד מרוצה ממשחק הלחץ שראינו נגד ויאדוליד, לפרקים גם נגד סוס ידד, למרות ששוב פעם, שם זה היה... מבחן שאני חושב שמבחינת הקישור מול קישור אצלנו כשלנו שמה. דוד סילבה. דוד סילבה, סבא סילבה אגדי. ווועי בעצם זה לא באמת מדד לעוצמה של הקישור שלנו ראש בראש, זה הדבר הכי חשוב שיש לנו. אבל עדיין, אתה רואה המון המון נקודות אור במה ש... שצ'אביב בונה פה, עם כל, עם כל מה שאתה חושב על ההרכב, ואני מניח שתתייחס לזה, למגן הימני וכו וכו וכו. עדיין, okay, מבחינת... לימני, מבחינת... מבחינת... לקשר הימני או... מבחינת המשולשים שיש, הצירופים שיש, העמסה לצדדים שיש, עם רפיניה ודמבליה בצדדים. לאט-לאט הקבוצה הזאת, לדעתי, תרוץ. ותרוץ טוב. נסכם. אם גם... אם מסתכלים, לא. ה... אם מסתכלים על המשחקים עצמם, אז נגד ראיו והיקנו, קודם כל... תסתכלו על, ה על ההיררכיה גם על ה של הקבוצות שאנחנו שיחקנו מעולם. ראיו היא קבוצה, היא לא יותר טובה מסוסיידד, אבל היא בטח יותר טובה מויאדוליד. אבל היא מוקש ידוע שלה. <תקש> נכון, והיא גם בטח יותר טובה מויאדוליד דוגרי, כי תראה את ויאדוליד עם נקודה אחת עד כה העונה. <תקש> <תקש> ראיו uh, הצליחה לה להשיג כבר ארבע נקודות. ורואי היא, נכון... היא קבוצה, היא לא מוכשרת, נכון, אבל היא, נכון. היא קבוצה. היא... היא קבוצה ויש לה מאמן מצוין בעיניי. קבוצה, בזכות מאמן, אתה נהיה קבוצה בהרבה מקרים. איראולה, שזה צריך לקרוא לו איראולה, שזה יסתדר ביחד, היא, אגב אבי מלר, אבל אה, אה, זה, צריך להגיד את זה, היו דברים אה, ש, ששי צודק, שכשיש נקודות אור במשחק האחרון מול ויאדוליד, אה, היה אפשר לראות לחץ, אבל לא סתם לחץ, לחץ עם חיפוי הגנתי. טוב, מדברים על ארי גרסיה ועל איך שהוא נראה טוב יותר ככל שהמשחקים מתקדמים. ארי גרסיה הוא, הוא, הוא בלם טוב כשההגנה גבוהה. כשההגנה נמוכה וכשהוא נבחן, אז הוא בלם פחות טוב. אז מול ויד הוליד, הוא נראה מעולה בגלל זה. שזה היה אנדרסטייטמנט של השנה שהוא נבחן, הוא נראה פחות טוב. אבל מול ויד הוליד, כשהוא היה, כשהוא שיחק... ההגנה הייתה גבוהה. אגב, גם בשנה שעברה טרשטגן, כל עוד לא בעטו לו לשער והנעדר, הביתות לשער, שם הייתה הבעיה שלו. אגב, השנה זה לא נראה ככה. אנחנו נגיע ל... תכף נדבר על האם יש לו אין שיפוץ על טרשטגן, תכף נדבר. לגבי ההגנה, למשל... מול ויאדוליד, אנחנו לחצנו טוב, הכדור היה אצלנו רוב הזמן, זה מתכתב עם הרעיונות של שווי, וכשברסה, ההגנה שלה משחקת גבוהה, כי היא מתקיפה ועם הכדור, אז אריק כבלם בסיטואציות האלה, הוא, לא, הוא אחד הטובים, לא פחות מזה. כשברסה נלחצת, הוא בלם הוא בלם עם איכויות של קשר, דיברנו על זה הרבה פעמים. ברגע שאתה לוקח בלם עם איכויות של קשר... השאלה היא לא מה הוא יעשה בהתקפה, אלא מה הוא יעשה בהגנה. נכון, גם, גם אגב, עוד, עוד, עוד דבר מעניין זה, שהיה איזשהו חוסר איזון באיך שההרכב של ברצלונה בהגנה נראה מול ועדוליל. לצורך העניין, צד שמאל הרבה יותר התקפי, ו ופחות חזק בהגנה, וצד ימין, עם הראוחו וקונדה, יותר חזקים בהגנה, ופחות בהתקפה. ועם זאת, הקבוצה תקפה באר 70-80% אחוז מצד ימין. לגמרי, ועדוליל זה לא... לא, באופן מדהים, הכדורים בכלל לא הגיעו לבלדה. כלומר, הקבוצה תקפה, אנחנו דיברנו על זה, אני וחברים שראינו, אני חושב בסביבות הדקה 40, הראו את ה... אתם יודעים, מראים את החצים האלה, מאיפה הכדורים הולכים, הכדורים הלכו 70-80 אחוז מצד ימין, שזה מטורף. אתה מתורך. יודע למה? אתה יודע למה, אגב? כי גם דמבלה וגם... רפיניה, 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 רפיניה פתח חליפ, בימין. חליפ אבל, חליפ אבל חליפ. דמבלה זלג למרכז ימינה יותר משמאל. רואים את זה, אגב, רואים את זה במיקום הממוצע של השחקנים? ברסה שיחקה כדבוקה, אוקיי? Okay? ממש. זה יפה מאוד לראות שהקב... שהקבוצה הייתה, הם היו קרובים אחד לשני. קראו פעם צמצום מבחים, אבל דווקא היום אוהבים ריווח. וכשלא ריווח. היה ריווח, כש... כשהכול מצומצם, זה... זה מתכתב טוב גם לחלקים החלשים שלנו בהגנתית, בה... זה... כמו... זה הירק. מה שפפ תמיד עשה. נכון? ש... ש... לצמצם את מה שאתה משחק פה במגרש, כן. כיוון שאנחנו, בסוף אנחנו לא אנשים עמוקים, אנחנו אנשי רכילות, אז בואו נדבר... <laughs> למה? לא, אדבר אליכם. עד שהדיון איכותי פה. בואו נדבר, אבל באמת נעבור מהרעיונות לפן האנושי. אחד הדברים, ואני אתחיל לאט לאט במילה שבלטו לי, זה שכל עוד שמים את הראוחו בצד ימין, אז ברגע שעולה בחור כמו סרג'י רוברטו, שהוא לא השחקן הכי מוכשר ששיחק כדורגל בקאמפ נועו, אבל הוא יודע להיות מגן ימני, הוא מסוגל לשחק מגן ימני בצורה סבירה. ההבדל הוא אדיר, כלומר, זה, זה הבדל של שמיים וארץ, זה, ויותר משזה אומר על, על סרג'י רוברטו, שדווקא פתח את העונה נחמד מאוד, אה, כ, כ, כסותם חורים, זה אומר על אראוחו, כמה זה לא הגיוני בבית נגד ויאדוליד לפתוח עם אראוחו מגן ימני. אבל הוא לא פתח מגן ימני. נכון, בגלל זה קונדה היה יותר מגן ימני ממנו, וזו בעיה בפני עצמה, כי קונדה... לא רוצה לשחק מגן ימני. הוא אמר גם לצ'אבי לא לפני קונדה, שהוא ולא הגיע, ולא הוא, הוא, הוא מעדיף לא להיות מגן ימני. כן, אבל אתה יודע, הוא יעשה לך היקף אושר ממין יגידו. ברור, לו, ברור. לא, ברור. אבל קונדה ו... מבין מה שכולנו מבינים, שמגן ימני הוא שחקן סביר, בלם אולי הכי טוב בעולם, כאילו, בשיאו. אז, והוא רוצה להגיע להיות הטוב בעמדתו, והוא לא יהיה הטוב בעמדתו סבבה. כמגן ימני. אז נגד ויד ארוך היה בלם, והיה בלם מצוין. לא כל הזמן. הוא שחק לא. קצת מימין, שחק טיפה מימין. הם החליפו. אולטימטיבית בצדק. הם החליפו באיזה שלב, אבל... קונדה היה אולטימטיבית בצדק. מעט. מצגר. זה היה ממש זה גם, מעט. זה גם, לא, זה לא... אבל קונדה כן מסוגל למסור, הוא מסר שם שתי מסירות, אפילו שלושה מסירות טובות, חותכות. טוב, כן, הוא גם הצטרף לבילדה פה ושם, משחק ראשון שלו בקאמפ נור. לגמרי, והוא טוב יותר, הוא יותר, טוב שלו. יותר בעמדה הזאת מאשר ארוחו, וארוחו זה באמת בזבוז לשים אותו שם, כי הוא בלם כזה, בלם. כן. אני כן. שוב, יש לך שני בלמים, כמו ארוחו וקונדה, שדורות ביללנו להם. הם לא צריכים פוס... לשחק בלמים. אני לא פוסל את זה ש... שצ'אבי ימשיך לשחק עם קונדה, למגינת לבך, בצד ימין, כשהוא יעבור לשלוש ארבע שלוש. ואני חושב שהוא... שלוש ארבע לשחק... שלוש זה לא מגן, זה, זה, זה בלם שהוא המון, בלם. הוא משחק עם זה המון המון המון, שם... יכול להיות גם 4, או ששם אתה... נגיד אתה... יקבל עדיפות. לא, רגע, אתה... אתה... שלוש פ... ארבע אין לנו ויכוח, אבל שלוש זה שלושה בלמים. זה בסדר, יכול... אין מגן. כן, בסדר, אבל אתה, אתה לא חייב להיות קבוע ומקובע ב-343, אתה יכול להחליף, לתקוף ב-433, הגן ב-343, זה דינמי. קבוצה צריכה להיות מאוד מאומנת בשביל לעבור את המערכים האלה. עובדים על זה? אה, עובד... אה, כן, אבל אה... לא בשלב הזה של העונה, אני אומר, זה, זה פאפ, מאוד מאוד פאפ, קשה. פאפ, כל הזמן עובר בין, בין המערכים האלה. אני יודע דברים שלא כולנו יודעים, אבל גם לא צ'אבי עדיין כן. יודע, אני... הלוואי שכן. <laughs> אני לא מרוצה מזה שאין מגן התקפי אמיתי בצד ימין, ואני לא מרוצה משימוש בבלמים כסות מכורים. אתה ב... לא היחיד. כן, אני אומר את האמת. אני, שוב, לא יהיה ספק, צריך לפעמים לעשות את הדבר הזה שלא... הסגידה למנהיג, אז אני מת על צ'אבי. אני אוהב את צ'אבי עוד מאז שהוא עלה מהנוער לבוגרים. אני חושב שפה צ'אבי טועה. יש לו את הסלידה מדסט, זכותו, אנחנו מקבלים את זה, אנחנו לא יודעים מה קורה באימונים. יש לנו את ה... יש לו את האי הרחב, זרג'י אוקיי, רוברטו, כי בסוף הוא מגן בינוני, הוא לא שחקן מדהים. אוקיי, אז מה אז היית מוציא? אז אתה, אתה עונה לעצמך על, על, אני, על, אני על חושב, הקובלנה. אני חושב שלפרק מערך אחד בשביל לשים סתימת חור במערך אחר, אז כלומר, לפרק את מערך הבלמים בשביל למצוא איזה סותם חור למערך המגנים, לא בהכרח נכון. אני אגיד לך איזה טענה אתה יכול לזקק ממה שאתה אומר, ש, שאני יכול להתחבר אליה. למה להביא את מרקוס אלונסו ולא להתמקד יותר במגן ימני? זה למשל טענה שאני כן יכול להתחבר אליה. שאלת ותענה. ואני אומר, קודם כל, לברסה יש עכשיו אה, סיטואציה מעניינת שבלדה, בלדה נראה לא רע בינתיים. הוא נראה לא, הוא יותר חזק משנים <ש> <ש> קודמות. אתם חושבים שצריך או... את מרקוס אלונסו? בוא, בוא. בוא. אז, אז, אז זה מה שאני אומר. זה, זו טענה שאני יכול להתחבר אליה, כי בלדה, גם אם הוא ייפצע... וצריך בקאפ, כי העונה ארוכה, ויש מונדיאל, והרבה מסגרות וכולי, אז ג'ורדי אלבה יהיה הבקאפ הזה. או הפוך, או הפוך. אז יש לך שני מגנים שמאליים לא רעים, אוקיי? אגב, הזמן יגיד אה, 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 אם בלדג יפתח במשחקים גדולים, אוקיי? לדעתי, לאט-לאט, ככל שהזמן ימשיך, יכול להיות שצ'אווי ייתן לו דקות שם. בוא, אבל, לא, בוא נעזוב, נעזוב את הדיפלומטיה. יודע אם הוא יפתח, דיפלמטיה. אבל עזוב. בוא נעזוב, נעזוב... את הדיפלומטיה. אנחנו צריכים את מרקוס אלונסו בקבוצה? פחות ממגן לדעתי ימני. לדעתי אנחנו ימ� פחות ממגן ימני בעיניי. אז יאללה, בוא. אני הייתי מתעדף קניית מגן ימני על מרקוס אלונסו, זאת האמת. אנחנו מביאים את מרקוס אלונסו כי הוא הזדמנות בשוק, בחמישה מיליון יורו מגן של נבחרת ספרד, ובגלל וולדה, עם כל מה שהוא הרשים אותנו והכול, שנה שעברה, שלוש פציעות, חודש וחצי, חודש וחצי וחודשיים בחודש. כן, פציעות גב, בעיקר. לא רק. אז... אתה לא יכול לדעת מה יקרה השנה. וזה לא, אתה לא יכול להיות עם הגיבוי היחיד של ג'ורדי אלבר, שמישהו שהוא כרגע טעון, או שבלדרו. טעון הוכחה. אני מסכים. טעון הוכחה לגבי... אני מסכים, אני לא חושב שמרקוס אלונסו זו רכישה רעה, אני פשוט חושב שהייתי מתעדף מגן ימני. כן, אבל תומר, זה לא שאתה שם 20 מיליון יורו על מרקו סלונסו, אתה שם... נכון, אז בסדר, אז אתה הוספת את העניין של הזדמנות בשוק. איכשהו זה מזכיר לי, אבל את הקיץ של פאקו אל קאסר, שדיברו על מלא שחקנים, דיברו על קווין ברח לשם של משפחה שלו מאתלטיגה, גמרו. גמרו. דיברו פה, דיברו שם, בסוף יאללה, היה את פאקו אל קאסר, אתה חלוץ, אתה יודע לשחק, אתה יכול לבוא, היה בו. כן, אבל זאת רכישה של מאה ב-30 מיליון יורו. לא, אבל אורנג'ס. אגב, זה שנים אחרות קצת, אבל כן. ובגלל הרכישות ההם, היום חמש זה כבר נהיה קשה. בסוף פאקו אל-קאסר הוא בערב הסעודית בסוף? בסוף כן. הוא במטוסים בין לבין קבוצות. האמת, אם השם משפחה שלא מתאים לשחק שם. אל-קאסר זה לגמרי שם שאגב, שריד מה... העות'מאנים? לא, אבל ספרד הייתה תחת... מוסלמים, נכון. כן. ויש הרבה דברים קשורים בין ספרד והמוסלמים, ותור הזהב, דורים אחרים. בואו נדבר, שאלה אחת, אגב, עקרונית, וזו שאלה שאני חושב שאנחנו צריכים להסתכל עליה, ובמקרה זה דווקא לא רכילותית. האם אתם בעד, וזה משהו שצ'אבי מאוד uh, מתלבט איתו להבנתי, האם אתם בעד, בחוליית ההגנה לפחות או בכלל, לזרוק תס למגרש את השחקנים הכי טובים שיש לכם ושהעמדות כבר יסתדרו, וזה מה שצ'אבי עושה עכשיו. הוא אומר, אין מה, הכי טובים שיש לי זה אראוכה וקונטה, הם ישחקו, העמדות כבר נסתדר. או להגיד, חבר'ה, אגב, גישת NBA, אה, אין כזה דבר. גארד מוחלף בגארד, סנטר בסנטר, אני לא, אני לא משנה עכשיו אה, מוסכמות, בגלל שאין לי שחקן מסוים. אה, איפה אתם עומדים בסיפור הזה? אני עם צ'אבי, ומה שהוא ענה ישירות לשאלה הזאת. אנחנו, אנחנו נציג את, נעלה את ההרכב שלנו פר יריבה. לא, אני מדבר על... בכל התמודדות אנחנו ננצל את החוזקות ואת החולשות. מה פיניגרשונה אומר על הרכב שלושת הגארדים? הרכב שלושת הגארדים זה בסדר גמור. נו. מה היה אומר? היה ספק משלושה גארדים. לא, זה לא השאלה. שוקו וניל ומוקה. השאלה היא שוב, השאלה היא האם אנחנו הולכים עם איכות... <laughs> ואתה אומר, אין מה לעשות, קונדה הוא השחקן הכי טוב בהגנה, הוא עולה לשחק, וכדי שחק שוער. אתה לא מצניח לא את, לא את, לא את קונדה משום מקום, הוא סירק מגן ימני, פעם. יש לו את היכולות האלה, הוא לא, המגן, הוא, לא, הוא, לא, הוא לא אלכסנדר ארנולד או ברור. רייס ג'יימס. וגם סרג'י רוברטו לא. או. ואין לך גם כסף להביא אנשים ברמה הזאת, אז אתה מביא עכשיו. יש גבול לכמה כסף והשקעה יכולים לעשות בקיץ הזה, ועשו באמת באמת מעל ומעבר. תכלס, אני מסכים איתך, בסופו של דבר, שאנחנו נתחיל לראות את קונדה משחק יותר מגן ימני, כי זה הדבר הכי מתאים כרגע. ובהגנה אנחנו נראה את הרוח בלם פותח כמעט בכל המשחקים. והבלם לצידו תהיה רוטציה בין קריסטנסן וגרסיה, ויש עוד אחד, פיקה, גם הוא ישחק. אגב, צריך להגיד מילה טובה על צ'אבי, אין פרות קדושות. הוא מוכיח את זה. לגמרי. Uh, זה אגב. קצת, זה קצת אולי אפילו... אתה uh, uh, יודע. זה עובר מתחת לשורות קצת. כן, אבל... זה, זה קורה, זה, זה ממש זה קורה. זה מה שטוב, אחרת זה לא היה עובר טוב. הוא, הוא לוקח את התפקיד של, ה, של הגרזן, והוא עושה אותו, הוא הניף את הגרזן על החבר'ה האלה. Uh, פתאום, אגב, צ'אבי לא היה... Uh, פיקל לא היה רע העונה שעברה. אלבה יש שיגידו שהיה באחת העונות הטובות שלו. אתה יודע מה מעניין הבא? מבחינת כמות בישולים הוא היה בעונת שיא. הוא מקבל גיבוי טוטאלי לדבר הזה, בגלל שהם נמצאים כבר בשלילי הקריירה שלהם. הוא לא עושה את החיתוך הזה, שהם עדיין משחקים טוב. למרות ששוב, אלבה בעונה שעברה, בעונה נהדרת. כן, כן, אבל הם לא משחקים בוורלד קלאס שהם היו בו לפני זה. יהיה מעניין לראות אם הם עדיין נשארו על הספסל ביום שבת הקרוב מול סביליה בסנצ'ס פיחואן. שאלה טובה, בואו בוא נעבור ב, לגבי ה, בחוליות, אני חושב שפדרי ובוסקטס הם, הם מבחינת קונצנזוס, אין שאלה בכלל, והשאלה הגדולה היא למה, למה צ'אבי מעדיף את גבי על פרנקי דה יונג. אנחנו כבר די משוכנעים שפרנקי דה יונג, תכף ניגע גם ברכישות וכולי ובעזיבות, אבל פרנקי דה יונג יישאר בקבוצה. שי, תעניין. כנראה. אני רק לפרוטוקול שירשם שי לא הנהן. מישהו רוצה להנהן פה? אני מסכים עם מה שהוא אמר, כנראה, ככה זה נראה, באמת. כלומר, הטיעון של הוא לא יודע, הוא לא זה, כבר לא קיים, ועדיין גבי פותח, ואגב, הוא לא כך טוב העונה. גבין, נגד ויאדוליד זה היה אחד ילד. המשחקים הטובים שלו, הוא, מבולגן, הוא היה פקטור מבולגן, רציני exactly. במשחק לחץ אבל. אבל מבולגן מאוד בהתקפה, מבולבל. כי הוא ילד, לא יאוז, הוא ילד. הוא ילד אומר, הוא נכון, ילד. נכון, הוא נכון. ילד. וצריך לזכור את זה אגב. זה השכר לימוד שלך. דיברת על פיני גרשון, פיני גרשון העמיד פעם קבוצה מדהימה בגליל, וניצח בבית את קבוצת קאסרס הספרדית. בניהולו של קטש, שהשחק אז בגליל, ואז הם נסעו לספרד, אני לא זוכר כמה ניצחו בארץ וקיבלו איזה 50 מפרש, ופיני גרשון כמובן, כמו פיני גרשון, קם בבוקר, ועוד היום יש לי בראש איפה זה היה בעיתון, ואמר, שאתה הולך לישון עם תינוקות אתה קם רטוב. יו, אז euh... אני לא בטוח שמישהו מתועדף, גבי מתועדף, אז על פני פרנקים. אבל כדאי לזכור, אחד הדברים, הילדים האלה, וזה כולל גם את פדרי וגם את האנסופתי, uh, שנדבר עליו, הם צעירים, זה יום אסל, יום באסל, קשה מאוד להיות ילד ולהחזיק יכולת טובה, פדרי עושה את זה לפעמים, אבל לאורך זמן, uh, זה מאוד מאוד קשה וזה מאוד מתעתע. גם מסי הגדול, בגיל 19, לא נראה כמו שהוא נראה בגיל 24, uh, מבחינת uh, רצפים. <אח> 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 הוא לא היה רצוף כמו שהוא היה בגיל 24. הוא כבש פה, הוא נראה. אבל מסי זה גם... אתה שלושה משחקים, בסדר. מסי זה גם לא רפרנס לכלום חוץ ממסי. אף אחד בגיל 19 לא נראה טוב כמו שהוא נראה. אני חושב שפדרי הוא... זה מה שמיוחד בפדרי. העקביות של פדרי היא כמו של... כמו של בוגר. דיברו על זה, כן. אני, אתה יודע, יש את הקלישאה הזאת שאנחנו בידיים טובות, כשהכדור אצל פדרי הוא בידיים טובות. בואו נדבר על גבי, אבל מול פרנק יונג, והעדפות שלכם, ומה צ'אבי חושב. אני חושב ש... זה תלוי, זה עוד פעם, אני חוזר לתשובה הקודמת, מבלי להיות, לחזור על עצמי, אבל זה תלוי קבוצה שאתה מתמודד מולה. קח לדוגמה את ריאל מדרידו, אתלטיקו מדרידים, קישורים פיזיים חזקים. לא בטוח שפרנקי לא יפת... יפתח שם על חשבון גבי. אתה יודע, גם, גם הקישור, הבקאפ הזה, החדש המתהווה של ריאל מדרידו, זה קישור פיזי, כמה וינגאט שהוא אמני. תמיד, תמיד. ו... ולוורדה, אלה שחקנים פיזיים, אוקיי? אני חושב שפרנקי יתועדף שם על גבי. זו דע כמה, אבל למעשה פרנקי שהיה די בנקר בהרכב הפותח, כמה, שלוש שלוש שנים בקבוצה כבר, אה, כבר לא בנקר בהרכב הפותח? אז אני אומר לך, זה תלוי משחק. כלומר, כבר לא בנקר, כי פדרי לא תלוי משחק. נכון. יפה, אז... אבל פדרי זה משהו אחר. שוב, אני אגיד, המורד רוחי, אני חושב שפרנקי דיון חייב להיות בכל הרכב שעולה על המגרש, וגבי, שהוא שחקן שאני מאוד אוהב, אבל עדיין צעיר, כמה הוא? 18? אפילו לא 19. 18. חגג לא מזמן. כן, צריך, ממש צעיר, 17 שנה שעברה, צריך עוד טיפה. עוד טיפה, עוד טיפה. לא יזיק לו לעלות מהספסל. אגב, רואים את השינוי לטובה שפרנקי עולה. היכולות שלו הן נהדרות, יכולות המסירה שלו יותר טובה משל גבי. משחקים כמו נגד ויד הוליד, זה המשחקים לפתוח איתם עם גבי. נכון, בדיוק. והעוד טיפה הזה שאתה מציין, זה בדיוק המשחקים האלה שבונים אותו. אוקיי, okay, עכשיו נעבור בעצם ל... אגב, אז רגע, שנייה. עוד דבר לגבי הקישור, אתה מדבר על בנקרים, לא בנקרים, אני חושב שזה תפקיד גדול מאוד של צ'אבי, העונה הזאת, אנחנו דיברנו על זה כבר כמה פעמים, שבוסקץ לא יהיה הבנקר שהוא. וזה, אבל זה, זה פרויקט שילך לכל אורך העונה, ויחשוב. בניסיון שהיה עם, עם, עם פרנקי במקום בוסקץ, הוא לא היה טוב כל כך בעמדה הזאת. אני חושב שהטעות אחת שהוא עשה מאוד האפילה על דברים אחרים שהוא עשה במהלך המשחק, וזה טיפה לא הוגן לחרוץ את דינו כקשר אחורי, בגלל שהוא עשה טעות אחת. אני חושב גם, אגב, קטונתי מלהעביר ביקורת על ג'אווי, אבל אני חושב שאם כבר אתה שמת את פרנקי כקשר אחורי, היית צריך לצמד לו מישהו כמו קסיה. עוד. עוד מישהו פיזי שיעזור לו שמה, ולא לשים אותו עם uh, שני הילדים, עם uh, צ'וויניאסטה החדשים. Yeah. זה, זה, זה הטיפה לזרוק אותו למים הממש עמוקים. Uh, ועוד במגרש כמו הנואטה בחוץ. זה, זו דעתי. בואו נפתח את הנושא של uh, כסייה, ca אני אגיד uh, לגבי, אני, אני עד עכשיו לא כל כך הבנתי אותו. אני לא מספיק מכיר אותו, לוקח זמן להכיר שחקן שלא ראית אותו הרבה לפני זה. לא כל כך הצלחתי להבין איפה מרכז המשקל שלו, אם בהגנה, אם בהתקפה, ברור שהוא שחקן פיזי, ברור שיש לו איכויות, רואים שיש לו ביטה לא רעה. לא הצלחתי להבין אם הוא עוד אלכסנדר סונג. אלכסנדר קראו לו? שם פרטי? אלכס, כן. אלכס סונג. אין או... עוד ש... אחד כמוהו. לא, אני עוד. אומר <laughs> עוד אלכס סונג, או שהוא שחקן שילך איתנו הרבה שנים. קצת קשה להבין איפה הוא. הוא מתאים לכדורגל שלנו, מה הוא נותן, מה הוא מביא. <laughs> הוא לא מתאים לכדורגל שלך, ובגלל זה הרכשו אותו. הוא לא... מהפס ייצור שלה הלמסיע. הוא מביא את מה שאין. נכון. ומה אתם רואים במשחק שלו? הוא לא משחק הרבה, הוא משחק מעט. בדיוק, לא ראינו אותו מספיק. כן, אתה יודע, הוא בא, בא, לסתום חור, בא לך לסתום חורים, בא להוסיף חור, לך פיזיות. לפרק את היריבה. <laughs> לפרק את היריבה פה ושם. <laughs> כלומר, כן. הוא, לא, הוא, לא, הוא, לא, הוא לא פוטנציאל הרכב בשלבים האלה. בעצם ההרכב ינוע בין ארבעה שחקנים די ברורים. <laughs> אני רואה אותו <laughs> ספרוטציה ו... בדיוק, <laughs> יש משחקי גביע, יש, יש עוד ברור. מקומות שהוא יקבל את ההרכב. כאילו. לא מאמין שזה יקרה, אבל אם יהיה משחקי garbage time בליגת אלופות, לא, זה לא באמת יקרה. הלוואי שיהיה, אבל יהיה קשה מאוד, למרות שלפעמים יש בתים כאלה שהם מתפתחים שונה, קשה לדעת איך הם התפתחו, אבל זה עניין אחר. משהו לגבי סוסיידד, אני עוד לא ראיתי את הקבוצה של צ'אבי, וזה גם היה משהו סיסטמטי בעונה שעברה, שאנחנו ממש ממש מצליחים להתמודד כתף מול כתף עם קישור איכותי ממש. שמסוגל לשחק צירופים כמונו. ונגד סוסיאדד ראינו את זה, ואז הגיע השער המכריע של דמבלה, שהוציא להם את הרוח מפרשים, ואז היגואסיל פשוט הוציא את סילבה וטוק וקובו, ואז הם פרקו לגמרי. לגמרי, אבל עוד לפני זה... אבל התעלמת ממשהו שקרה על המגרש. הוא הוציא, אבל במקביל אצלנו נכנסו פאטי ו... לגמרי, וזה חילופים חשובים. שהפכו את המשחק. הם הביאו כן. את הגול השני, שאחריו היה חילוף, ואז הייתה התפרקות. פאטי נכנס לעשר דקות גלוריאלית מדהימות, התוצ... גלוריוזיות, התוצ... מטורפות. התוצאה אבל מתעתעת, גם פה. המשחק הזה יכל להתפתח אחרת לחלוטין. שי, אתה העלית את זה בנקודות שלך, וזה מה זה נכון. זאת אומרת, אמרנו, אמרנו על מצ, שהוא פתח את העונה האחלה, העצירה שלו שם הייתה מרהיבה, כן. לא פחות מזה. של סילבה. כן, מרהיבה. וזה היה משהו שיכל לשנות את המשחק. ולמזלנו, הוא היה שם. הוא היה שם, אגב, לא רק בעצירות, צריך להגיד את זה. מול סוסיידד, ולא רק מול סוסיידד, גם קרה מול ועדוליד, אתה רואה טילי קרקע קרקע שלו של חצי מגרש, ללבנדובסקי. תמיד היה לו, כן. ומדויקות, אחת אחרי השנייה. לא זכור לי שטרשטגן בעט כל כך הרבה פעמים בעיטות שטוחות חצי מגרש, אחת אחרי השנייה. זה משהו חדש. זה טוב, וזה מנטרי לחץ שעושים. זה... איך אתם מסתכלים? צריך אבל... להודות בזה. שוב אני אומר, דווקא נגד סוסיידד בחוץ, הוא משחק לא קל, וכן התחושה שלי, כשאני מסתכל שצ'אבי עולה עם הרכב אולי לא מושלם, ושהוא מת... מתקן... פרן טורס, תכף ניגע, ושהוא מתקן את עצמו ומכניס את השחקנים שאולי היו צריכים להיות מלכתחילה למגרש, פתאום זה נראה טוב. מאוד. כאילו באמת, עשר דקות פרקנו אותם בעשר דקות. נו, זה צ'אבי. הוא לומד. אנזו, מאז שהוא שם את הגופייה 10, והוא לייבלד בתור המושיע, אז כאילו, כשיש צרות, הוא בא ומושיע. אפשר לדבר על זה שכשאין צרות, אז הוא פחות מושיע, וזה פחות נראה טוב, אבל הוא שם כשאנחנו צריכים אותו ממש. וזה היה שלו. המהפך הזה לגמרי רשום. תדפוק, על עץ. תדפוק על עץ. למה בעצם משחק הבא הוא לא עולה בהרכב? כי הוא, צ'אבי אמר שהוא לא בכושר מספיק טוב. בכושר משחק. עכשיו יש לו... הפיזיות שם מספיקה לחצי שעה, ו... כן, זה ייבנה. שזה עניין בריאותי? כי אני לא הצלחתי להבין את זה עד הסוף. זה בריאותי לחלוטין. כלומר, אנסו פאטי, נכון להיום, נשמר בצמר גפן, עולה ל... הכי צמר גפן שיש. כן, גם זה וגם, חבר'ה, יש לי גם ככה מספיק בעיות בראש עם הסגל עכשיו, עם ההרכב הפותח. אתם עושים על זה פודקאסט חצי שעה. בואו, רגע, ניתן לאנזו חצי שעה ונמשיך משם. רגע, אז לפני שנגיע בעצם לנק זורחות, המדהימות, ונגיע לכמה נקודות כאלה יפות. בכל זאת, עוד שאלה, פרן תורס, זה לא קשור, הוא אוהב, לא אוהב, הוא נראה לא מחובע, הוא לא נראה כמו חלוץ שמסוגל לייצר שערים, אגב, ההפך המוחלט מלבנדובסקי שהוא באמת מסוגל לייצר שער מכלום. ממש, יש הזדמנות, כאילו, הוא לוקח אותה. מה יהיה עם פרן תורס? אני חושב שפרן תורס יהיה רוטציה. ואני חושב שהגיבנת שה... הכי גדולה של פרנטורס זה תג המחיר שלו. ו... והוא חייב לשים גול. <laughs> הוא חייב לשים גול כמובן, אבל שאוהדי ברצלונה מסתכלים על פרנטורס, הם אוטומטית מקשרים אותו ל-55 מיליון יורו. ו... ולנפוטיזם لا... של לואיס אנריקה וצ'אבי. גם, גם, בבת. <laughs> אבל הנקודת מבט שלך, שאתה מסתכל עליו, זה תמיד ליחד עם התג המחיר. אם הוא היה מגיע ב-10 <laughs> מיליון יורו, לא היית שופטת אותו בצורה כל כך מחמירה כמו שהוא... זה חלק מהמשחק. גם לא היה את המשקולת הזאת. במיוחד הקבוצה שאין לה. נכון, זה לא מאשמתו, כן? הוא לא אמר, אני שווה 55 מיליון יורו. פה, זה אגב, אנחנו משבחים כל הזמן לבתי העולמן, פה צ'יקי ופרנס אוריאנו עקצו אותו. ופאפ הכיל אותנו לקרדה, כי פאפ ידע מה יש לו תחת הידיים, הוא אימן את הבחור כן, הזה. כן, אבל פאפ לא מתמחר שחקנים. לא, לא, לא. לא, זה לגמרי לא, לא ברל שלו, אבל זה אבל לא... אבל פאפ לא עם טלפון לצ'אבי ואמרנו לו, תשמע, 55 <laughs> על השחקן הזה, עזוב, שמור <laughs> את הכסף <laughs> תחת הבלטות, <laughs> אחי. לא, לא, לא מגיעים <laughs> לו הדברים האלה. תשמע, זה, זה, זה מטה אלמאן מול צ'יקי ופרנס אוריאנו ושם זה נגמר. <laughs> ושוב, אם אתם צריכים, ובכל זאת אני מוקשה לחשוב על אותו רגע שבו פאפ גורדיולה יושב בביתו ספ קופא מקור, כמו שאמרה אשתו של אדי מריה במנצ'סטר. ראיתם את זה השבוע? שהיא קפאה מקור ורצה להתאבד, לא יודע מה. קופא מקור בביתו הצנוע במנצ'סטר, ושומע שהוא נפטר תורס תמות 55 מיליון, הוא נקרע מצחוק. יכול להיות. הוא צוחק עוד לפני זה. כי ה-55 מיליון האלה, זה טיפה בים ממה שיש. אבל זה גם נחמד, זה גם טוב שיש את זה, ובעיקר בעידן של הפייר פליי, זה אף פעם לא מזיק הקנסות האלה. יכול להיות אפילו שהוא מזיל דמעה ולא מצחוק על ברצלונה, ומה הם עושים לך, אין להם כסף. מטאלית, מטאלית, אני מרחם על פרנטורס, כי הוא גם, זה לא רק בפורום הזה, וזה לא גם בקהילה שלנו בארץ, הוא מקבל הייט קבוע, גם בטוויטר של ברסה, גם באינסטגרם. לא כיף. זה, א', זה לא כיף, ב', אתה שוב שואל את עצמך, בסוף אנחנו פה משתדלים להיות מקצועיים, זה, זה, זה לא אישי, הרי אין לנו שום דבר, יכול להיות שהוא בחור מקסים. אממ, השאלה האם הוא, הוא מתאים לברצלונה, האם הוא תשע, הוא כנראה לא, אחת עשרה שבע, גם לא בטוח שהוא, אתה לא כל כך ברור מה הוא כן. אחת עשרה או שבע, זה יותר בסגנון הזה, ואמרנו לפ, לפני שהעונה התחילה, שהעונה הזאת, בוא נראה. בוא, זה עונת מבחן אגב, גדולה עבורו. כסף, כאן רוטציה. מי שתולף כסף, שר, שרות, שרות שאין לו הרבה, גם ככה זה לואיס אנריקה, שהוא באמת צריך אותו במונדיאל בכושר, אותו ואת פאטי, שזה game changer רציני. אני, אני, אני רואה את זה ככה, בינואר שעבר, כשהבאנו את פרנטורס, זה היה הצעצוע שצ'אבי רצה הצע הכי הרבה, כי זה הצעצוע שהיה בשוק, אוקיי? וכמו הילד בן ארבע, שאתה מביא לו צעצוע, אתה מביא לו מכבי אתה מביא לו עכשיו את רפיניה, וזה המטוס F-16 החדש שהוא משחק איתו עכשיו. ‫-שאלה. ו... ופרנטורס, אתה לא יודע, הוא נשאר בצד, כמו איזה וודי. ה... כמו איזה וודי כן, ו... אשכרה. ו... אבל הוא גם מסתבר שהוא גם לא היה כזה צעצוע מבריק מראש. כן. הילד התלהב כי המדף היה... אז פערי. בקונסטלציה ההיא של ינואר 2021, ינואר 2022. זה היה נראה מליב. זה היה נראה מליב. בדיוק. נכון. ו... נכון. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה אחרת. בואו נדבר, דיברנו על מה הוא לא, הוא לא 7 ולא 11, מי שכן 7 ו-11 באופן מוחלט, למרות שאחד מהם הספרה, 22 על הגב, וכל הזמן uh, מזכיר לי דני אלווס, בהרבה דברים, ולא רק בספרה, יכולות באמת uh, מהקו. Uh, רפיניה מצד אחד, שדווקא לא מבקיע עכשיו, אבל עושה מלא בלאגן uh, באגף, איפה שהוא משחק, הוא שחקן אגף אמיתי וקלאסי. Uh, ומהצד השני דמבלה, שאנחנו כבר מכירים את האיכויות שלו, ושהכדורגל שלו מאוזן ומסורכן, הוא תאווה לעיניים. מסוכן למוח. אה, את, כן. מה שיש, כן, לא יודע. אה, השאלה היא, אה, ראיתי השבוע בנבחרת השבוע, אז כמובן לבנדובסקי באמצע וזה, אבל מה שבאמת שימח זה לראות מצד אחד את דמבלה, מצד שני את רפיניה, שתי הכנפיים האלה שאתה רוצה להאמין שבמצב אידיאלי, כל אירופה תחשוב, תרעד מפחד מה עושים נגדם. כשאני אומר כל אירופה, אני מתכוון לקבוצות הכי טובות באירופה. אני חושב שמה שהכי מרשים אצל רפיניה נגד והידו לצאת פה. הכל בפרופורציות. נכון, כן. בבית, נגד וידולית. זה שהוא קיבל את הכדור והקהל עשה, או... כאילו, הקהל רצה גם שהכדור ילך לרפיניה. ומצפים למשהו שיקרה כשהכדור אצלו. קוסם. ונגד וידולית זה באמת קרה, הוא באמת הוציא ניצוצות מכל נגיעה שלו בכדור. והבישול, באמת. בישול, ב... בישול מרהיב. שובר את כל ההגנה, באמת שובר את הכל. בישול מרהיב, אמרנו, <laughs> לרפיניה נג... בליד זה היו הרמות כאלה גם מהצד השני. כן, הוא שחקן מדהים, ולגבי מה שאתה אמרת עם הכנפיים, תשמע, אנחנו דיברנו פה בפודקאסט כמה פעמים, דיברנו על ברסה כמכונית, נכון? ועכשיו אתה הזכרת F-16. אז אם אנחנו מסתכלים על, על זה, יש לנו כנפיים, אפשר לעוף. ואנחנו ה-F-16 עכשיו. ויותר מזה אפילו, יש לנו, F-16 אגב, זה מטוס שהוא מאוד טוב בתמרונים. בניגוד ל-F-15 שיש לו כוח, כוח אש חזק, F-16 זה מטוס טוב. זה בדוק העניין הזה? מטוס טוב לתמרונים, כן, זה המטוס תמרונים היותר טוב. בדוק. כן. מקרבות אוויר. ה-F-15 הוא יותר מה-14, הם גדולים. כן, כן, הוא יותר מסיבי, יש לו גם יותר... שני מנועים, שני טייסים. חדש מדי בשבילי ואם כבר אתה משלם לנו מטוסים, איך אלון מזרחי לעומת האווירון ה... זה אחלה ססנה. 35? זה ברייט ווייט. חד אבל אם נחזור ל-F-16 שלנו רגע, אז יש לנו כנפיים. יש. המרכז גוף... ויש מחציץ באמצע, יש לנו B52. לגמרי. והגוף של המטוס עם קשרים כמו פדרי וגבי, קליל. ויש לך עוגן שזה יכול להיות בוסקץ, או פרנקי, אתה יודע. אז באמת אפשר להמריא. אני רוצה לאחל לכם שבסוף אנחנו נראה כמו המחלקה הראשונה בטיסה של אמירייטס בחדרים הפרטיים, זה הרבה יותר טוב מכל האפים ששמעתי עליהם, כולל אפי בירנבאום. זה אף, אבל stands for first class. אני חושב שצ'אבי לא פתר את צד שמאל. ימין, אחלה. רפיניה, אחלה דמבלה משמה. לא פתר לגמרי צד שמאל. אתה יודע מתי הוא יפתור אותו? כשאנזו פאטי יכול לקבל יותר מ-30 דקות. יכול להיות, יכול להיות. אגב, והוא נותן איכויות, אגב, איכויות הבקעה ששני החבר'ה האלה לא נותנים. נכון. אבל זה באמת, אתם חושבים שזה, יש איזה פוטנציאל להיות, הרי אנחנו מדברים, ברצלונה הגדולה, אז אתם יודעים מה, זה קישור אגדי. זה צ'אבי, ניאסטה שאין, אתה רואה, את שובר, ובוסקט שאתה שובר את הראש מה לעשות נגדם. זה התקפה של רונלדיניו ומסי, או של הנרי, וזה ורוניימר, ומסי סוארס, פה אתם חושבים שיש לזה פוטנציאל להיות חוליית כנפיים שטובות הקבוצה, טובי המאמנים שוברים את הראש מה עושים נגד השניים האלה? אני לא רוצה לפתוח פה, אבל... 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 יש להם את הפוטנציאל הזה? יש להם פוטנציאל מפחיד, כי הם לא רק... הם לא סתם ווינגרים שניהם, הם טכנים, שהם יודעים לעבור שחקנים בדריבל. הם מהירים, אוקיי? ולשניהם יש בעיטה מפחידה, אוקיי? ראינו את הגול של, ראינו את הגול של, בדיוק, ראינו במשחקי ההכנה את הגול נגד ריאל של רפיניה. דמבלה, תראה, הוא כבש נגד ריאל סוסיאדד. גול קשה מאוד, עם 7 אחוז. סופר, סופר, חדה. בטכניקה, ברמה הגבוהה ביותר. ברמה הגבוהה ביותר, הוא לא השאיר לו שום סיכוי, אוקיי? ו... וגם הבעיטה שלו אתמול... הוא פתח את האצבעות של הגניים. הוריד את הגוף, פתח את האצבעות. הבעיטה שלו אתמול, למשקוף, לפני הגול של לבנדובסקי. איזה פצצה. איזה פצצה לחיבור של המשקוף והקורה. אני פלטתי שהוא לא פינצ'ר את הכדור בכלל. באמת. אז ברמה הזאת, הפוטנציאל של הכנפיים האלו, גם עם כוח אש, וגם עם הדריבל, וגם עם המהירות, הוא... סופר מסקרן. Having said that, רפיניה, uh, אתה עדיין תקבל ממנו עליות מורדות, כי הוא צעיר. רפיניה uh, מרגיש צעיר, הוא לא כל כך צעיר, הוא יותר מבוגר מדמבלה, אם uh, כי לא בהרבה, uh, אבל הוא מרגיש צעיר יותר בגלל שהוא פחות שנים ברמות הגבוהות uh, מדמבלה. הוא גם פחות זמן איתנו. <laughs> ו... אגב, דמבלה כבר מכאן לכאן נהיה זר מיתולוגי, כבר עונה חמשית, שישית, כבר <laughs> עוד מעט uh, באמת, אגדה. הוא זר מיתולוגי לטוב ולרע. בוא נגיד, יותר לרע כרגע, ואנחנו מק... ספ... עד עכשיו יותר לרע, מקווים שעכשיו יותר לטוב. דמבלה קיבל סטנדינג אוביישן ביום, ביום ראשון. ממש, <אז>... ואכפת זוי. לו. דמבלה, אתה רואה איך הוא מחמיץ והוא צועק, וואו. יום אחד יחליפו את הפסל של קולומבוס ופסל של דמבלה. זה ברמבלסות ההערכה שלי. דיברנו על דמבלה ורפיניה. אחד הדברים, אתם יודעים, שקראו לי שרציתי לקנות אוזניות אלחוטיות, אה, בהתחלה לפני שנתיים, אמרתי, מה, איירפורג, סמסונג, זה, בוא, בוא נקנה איזה משהו ב-50 שקל בקניון בדובאי. קניתי ב-50 שקל, החזיק מעמד יומיים, נדפק, עליתי קצת, קניתי ב-80 שקל, החזיק ארבעה ימים, קניתי ב-150 שקל, החזיק שבועיים, בסוף חזרתי לארץ, אמרתי, יאללה, קניתי אוזניות סמסונג, והתחברתי אליהם מאוד. יש תחושה קצת עם נבנדובסקי, ש... שוואלה. שאתה קונה שחקן כמו לבנדובסקי, אז זה לא הימור, וזה לא אולי, וזה לא ליעד, וזה ללכת ולקנות את מה שיש הכי טוב בשוק, מוכח, ידוע, מותג, ווואלה, הבן אדם מגיע ולא מפסיק להבקיע, כי זה מה שהוא עושה כל החיים שלו. עלה פחות מפרן. עלה פחות מהזניות שלי גם, אגב. כן, החיבור של לבנדובסקי, אתה יודע, שיש עכשיו בברצלונה, יש לו שיר כבר, על המנגינה של הפלינסטונס. רופרט לבנדובסקי, רו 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 זה קורה עכשיו. אתה מוציא את זה בדיסק? קיצר. לא, אבל התחושה באמת שאין מה לעשות שבחיים שאתה קונה... הסערות שהיא סמוח. זה אני חושב שקר באולטרנט. איזה זמיר. כשאתה הולך וקונה משהו שהוא, זהו, שהוא ידוע, שהוא לא ניסיון, שהוא לא ברייט ווייט, והוא לא אולי, והוא לא ליד, הוא כוכב. והוא תמיד היה כוכב, הוא כנראה, עד שתיגמר כושרו וידעך כוכבו, המשיך להיות כוכב, וזהו, אין מקריות בזה. ועדיין, אני מופתע לטובה מאופן ההתאקלמות. גם, זאת אומרת, ברמת הביצועים במגרש, אנחנו ראינו בעמוד שיש את הגול של פדרי מהמסירה הנפלאה של דמבלה, זה בעצם התאפשר על ידי תנועה נכונה של לבנדובסקי. לוקח את הבלם כל הזמן. הגולים שלו גם שלשום היו לא טריוויאליים בכלל, אוקיי? שני גולים של חלוץ על, חבל <חרר> על <חרר> הזמן. הבישול של רפיני הזה, אני כל הזמן אמרתי שראיתי את הגול, מסי לא כובש את זה, הוא לא כובש את זה פשוט כי הוא לא מגיע. זאת אומרת, זה בישול לשחקן מאוד ארוך. זה שחקן אחר, שחקן אחר. הוא שולח רגל קדימה, זה רגל של מטר. זה הלוגו של הבונדס ליגה. כן, כן. בונדס לוגו. וואו, וואו, שטויות אני מציע היום, חברה לזאת. On a roll. כן, אה? לא, זה סטייק שלוש. כבר. אבל זה לא רק הביצועים על המגרש. זה החיבור שלו, אתה רואה איך הוא מדבר עם שחקנים, איך הוא לוקח את קונדה והוא מסביר לו דברים, ואיך הוא לוקח את פדרי ונותן לו עקבים. אני מסכים, זה אפילו עוד יותר מרשים. רוברט לבנובסקי מחלק הוראות, ו... וואו, באיזה שפה הוא מחלק את ההוראות הללו, אגב? זה... מעניין. אנגלית וספרדית רצוצה. כן, זה מה יש, כאילו בשלב זה. הרוב יודעים אנגלית, ברמה של כדורגל. The ball in the basket, the ball to me, I put goal. I put goal. אבל זה כזה... פס, פס. איצגון. איצגון. אתה מסתכל על לבנדובסקי, זה פשוט בתוך הרכבי הטלאים האלה שאנחנו מנסים להעמיד כבר שנתיים, שלוש. פעם ראשונה שאנחנו קונים קלאס אמיתי מאז אולי, מה, סוארס? כן, כן, מאז סוארס, לא היה לנו חלוץ כמו שצריך. ווואלה, והוא שם, הוא יודע את העבודה. ראית מה זה? לא, אבל זה, זה פשוט מדהים, זאת אומרת, זה שחקן שמגיע, מנחם לס פעם היה כותב, אה, אה, לקח את ההצגה שלו ועבר לעיר ה... אשכרה לקח את ההצגה ועבר עיר, אבל ההצגה היא שלו, לא חדש, הוא כמו שהוא עבר מדורטמונד למינכן, עבר לברצלונה, בהמשך שיעבור למקום אחר גם יביא את ההצגה איתו. הגולים הראשונים שלו, גם הגול הראשון בסוסיידד שהוא היה ממש חלוץ תשע, הכי תנועה ימינה וכי וואו, תוך שמאלה. וואו, ובנגיעה זמונה, אחת. ועצם זה שהגולים כבר נכנסו, הם גם הכניסו אותו לעונה הזאתי. תחשוב שנגיד היה לו כמה, כמה משחקים עם מחמצות, זה כבר מתחיל להיכנס לך לראש, וזה <אז> כבר... לגמרי, תראה. כל כך חשוב. חשוב. מה שירשים בשערים, אגב, שכל השערים היו בנויים ומבושלים כמעט, אולי אני טועה, שער פה, שער שם, אבל כמעט כולם היו אחרי מבצעים, אחרי תנועות, אחרי תזוזות, זה לא להבדיל, נגיד, מהגול של רפיניה נגד ריאל, שוואלה, בא טיל שאף אחד לא עוצר, כולל קורטואה. פה באמת, שערים, המסירות של פאטי ללבנדובסקי, ללבנדובסקי, הכל מבושל, הכל מוכן, הכל בנוי. Uh, וזה מרגש, כי, כי מעבר להתאקלמות של לבנדובסקי, שהיא פנטסטית והוא חלוץ מדהים, הייתה פה בנייה נכונה של הקבוצה. הייתה, יש, לו, יש לו קבוצה שמחמיאה לו, יש לו, אתה דיברת על כנפיים, יש לו כנפיים שמחמיאות לו כסקורר גדול. יש לו קישור יצירתי, שהוא יכול לשתף איתו פעולה, שזה מחמיא לו עוד פעם. אז יש פה בנייה נכונה של הקבוצה, וזה עוד פעם כל השבחים למטאו אלאמן ולג'ורדי קרויף ולצ'אבי. צ'אבי כמובן. כן. בואו נשאל את השאלה הקשה. לבנדובסקי אבל... זה לפורטה. הרכש שלו כן. בואו נשאל אבל את השאלה הקשה, כמה הקבוצה הזאת היום תלויה בלבנדובסקי? כלומר, לא אם את אתה חי... מוציא שר... אותו או, חלילה שר... מהמשוואה, לא משנה, עייף, מושעה, וואטאבר. נכון, עם המכירה הזאת של אובמה יאנג, אתה נמצא באיזה סוג של בעיה, אין לך תשע אמיתי באמת. נכון, ואתה יודע, אם זה קורה, אז מרב הסיכויים, אגב, שממפיס כן יישאר בקבוצה, ואז יש לך רוטציה כזאת של פראן ואנזו וממפיס שיכולים לעלות במקומו, כל אחד מהם יכול לעלות במקומו. אז אני לא אגיד שהתלות בו היא מוחלטת, אבל... תמיד, כאילו ככל הנראה הקבוצה תראה טוב יותר זה, עם לבנדובסקי. זה להגיד שיש לך את שקיל אוניל בסנטר, ומאחוריו יש איזה ארבעה שחקנים שלא סנטרים, אבל הם מוכנים לשחק סנטרים אם צריך. יש, יש קבוצה ב-NBA שלקחה אליפויות בלי סנטר, אלא עם שלושה כאלה, שהם כל אחד <ארבע> היה דרק. ארבעה, כן, <ארבע> מה, אתה יודע על וידע מי אני מדבר. ועידת הסנטרים של הבולס. <ארבע> שאתה... ביל הנינגטון הוא לא אחד הגדולים בהיסטוריה. אבל, אבל להם היה, בה היה, היה את מייקל ג'ורדן, שזה לא מזיק. לנו מי... אין. מי... היה מי... לנו. מי... גם מי... היה. כמה אתם חושבים באמת, אבל התלות הזאת בלבנדובסקי, כלומר, היא יכולה להתנקם בנו? שוב, לא, אין דבר על פציעה קשה, חלילה, טפו, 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 אלא באמת, מושעה, משחק לא טוב, לא יודע מה, ואין לך כלום על הספסל שבכלל נראה כמוהו. היחיד שיכול לשים לך גולים אחר כך זה אנסור. אנסור. כן. ואולי אם מפיסים, יישאר... צ'אבי לא רצה למכור אותו במיינג. עכשיו לא רוצה לבקור אותו בבית. ובכל זאת הוא הולך, ושוב, בגלל הזדמנות בשוק. Mm -hmm. ויש בזה משהו עצוב. עצוב מה? שגם על המצב ה... שמישהו ב... ה... מוכן ה... לשלם, ש... אז אתה, אתה הולך. שהארנק מכתיב את הדרך שלנו לפני הצרכים המקצועיים. תשמע, אתה גר בבית שלך ונוח לך, אבל מישהו מציע לך הרבה כסף, אז אתה אומר, טוב, אני אחפש דירה אחרת, אני לא יודע איפה, אני לא יודע מה, אבל אז... מציע לי כל כך הרבה, אני אקח. לא דחפו, לא דחפו אותו בחוצה, צ'לסי באו, דיברו עם אובמה ינד לפני שהם דיברו עם ברצלונה. הציעו לו, ברוטיו איזה שחקן הרכב אצלנו, בפרמייר ליג. קסם לו. לא בקטע, קודם כל, כל הוא כבר היה שחקן הרכב בפרמייר ליג. מבחינת ברסה זה ווין ווין, היא מקבלת 23 מיליון יורו, באזור 23 מיליון יורו, בלי מונוסים, והיא חוסכת 18 מיליון יורו מהשחר של השחקן הזה בעונה הזאת, שזה שכר מאוד, מאוד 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 גבוה, וגם חונק לנו עוד לקראת השכר. ולא תביא חלוץ מחליף אחר. תשמע, אם תתעכב בבעיה, יש לך את ינואר. נכון, וזה גם לא בסדר העדיפויות של הקבוצה כרגע, זה יותר המגנים. מרקוס, אני לא צריך כמעט סגור, אבל... יש לך שלושה חודשים בעצם של משחק פעיל עד ינואר? עד עם המודיעל הזה בתווך? כמה אתם... זה הם... חתיכת תווך, אתה יודע, זה, זה, זה חודש וחמישה שבועות שבעצם השחקנים לא... זה יותר. אין, אין כדורגל אקטיבי כאילו ברמת מועדונים. כן. זה יותר, זה כולל... ובעיקר למועדונים כמו ברצלונה, שהרבה מאוד צרכנים בינלאומיים, זה יותר. כמה אתם אגב חושבים, וזה דיון זוטה, זה דיון שלא קשור לדיון הזה, אבל הוא עלה, נצל"ש, מה שנקרא, פעם היו אומרים, ניצול שרשור. כמה אתם חושבים שבאמת ינואר תהיה עונה חדשה? כי, כי אני בדעה שאף אחד לא יודע איך זה יעבוד, כלומר... ינואר תהיה עונה שונה, חדשה, שחקנים ייפצעו במונדיאל, שחקנים יתעייפו, שחקנים יחזרו חדשים, שחקנים ירצו להוכיח, שחקנים יהפכו לכוכבים במהלך המונדיאל, ופתאום גם בעיני עצמם. ושחקנים יקרסו מנטלית אחרי המונדיאל. ובעיקר מסי, שמסכן שוב לא ייקח. הלוואי שיקח, אבל אני לא בטוח. זה יהיה משהו שאנחנו לא יודעים. נכון. אגב, הדבר היחיד שזה מזכיר קצת, ולנו זה לא נגמר טוב, אבל זה לא אומר, זה אחרי הקורונה. בעצם שהייתה הפסקה של כמה, חודשיים, חודשיים וחצי, וכלום לא נראה אותו דבר, שחזרו לשחק אחרי הקורונה. כן. בטח לא לנו. אז אמרנו, או במיאנג בדרך החוצה, ממפיס בדרך להישאר, כי אין איך. לא הייתי, תשמע, אנחנו מקליטים את זה ביום... שלישי בערב, יש לנו עוד יומיים בערך של מאוד העברות, הכל יכול לקרות. למה יומיים? בעצם מחר ו... כל חמישי. כל חמישי, כלומר, ראשון בספטמבר עדיין עכשיו. אגב, דיברנו על חוזה לברייט מסין, מערב הסעודית, לא יודע מאיפה, איפה זה עומד? צריך לחסל אותו החוזה. וסיכוי שזה יקרה? כן. אז אם אנחנו צריכים להעריך ברייט ווייד כנראה עם אחר, אה, דיברו על פיאניץ'. יימכר, יימכר לו. לא עם אחר, החוזה יחוסל והוא ירד לנו מהפיירון. כן, והוא ילך. מה עם פיאניץ'? אני יכול, מנסים להוציא אותו. ופיאניץ' עם 16 מיליון יורו לפני הקיצוץ. גם למפרץ? מדינה עוד? כן, כן, אבל אני לא יודע, לא יודע. הם מסוגלים לשלם שם סכומים כאלה, 16 מיליון לעונה במפרץ? מסוגלים. לא, זה לא נכון. מסוגלים כן, אבל... הם לא, הם, את... לא, הם לא משלמים, הם לא משלמים חוזים זה... כמו בסין במפרץ לרוב. פייק ניוז? אני לא, לא, לא יודע אם אגדיר את זה כפייק ניוז, אבל אין תמימות דעים שזה קורה. אגב, בואו בוא נשבור פה איזה מיתוס בקטר, זה עוד עניין אחד, באמירויות לא משלמים חוזים כאלה, הליגה שם היא לא איזה ליגה מובילה מטורפת, לא השקיעו שם מיליארדים ולא שום דבר. Uh, אני, לא, אני לא בטוח שיש שחקן שמרוויח 15 מיליון דולר או יורו לעונה באמירויות. Uh, אני די משכונה שלא, uh, ואני גם לא בטוח שיש כזה בקטר. בסוף אתם מסתכלים על השחקנים שיוגעים לקטר, הם אומרים שחקנים בשלהי קריירה, מקבלים חוזים נחמדים. Uh, אני לא בטוח שמקבלים חוזים של 16 מיליון לעונה, שזה חוזה עתק. בגלל זה קפדהו וחשדאו בדיווח הזה. אז רגע, בעצם בגזרת היוצאים יש לנו את ווייט שהוא... כנראה על הרכבת החוצה, פיאניץ' שאנחנו לא באמת יודעים. עם טיטי שייכשהו עבר בדיקות רפואיות בלאצ'ה. נכון. טיטי איזה סגור, זהו, כן, זהו, הוא צג. הלך. הוא צג וילדים רדפו אחריו בלאצ'ה, זו סיטואציה זו. ניסגנה, הוא יכול לרעות? ריקי שעושה חייל ב-LA עם הבישול היפה שלו לצ'יצ'ריטו זה היה, כן. אגב, באמת בישול יפה. ומי עוד? לאנגליה הלך את זה, אבל זה היה מזמן. מירכסון גם אה, הלך. אה, אה, אה לא עשינו, דיברנו. עשינו סריקה אה, מלאה על שזה. לא, איך. על המצורע הראשי של העונה האחרונה. דסט? או. או. אני חושב שברסה פשוט תצטרך הצעה טובה בשביל למכור את דסט. לא חושב שימכרו אותו בהצעה זולה. מה זה הצעה טובה בעיניך? עשרים? עשרים. יש לנו. לא חוש... הוא צעיר. אני לא חושב שישלמו עליו עשרים, אבל. יש לנו יום. היה. וזה מה שאני לא מצליח להבין. הקיפאון הזה, זה גם לא משרת את התג מחיר שרוצים לבקש עליו. אתה יודע... קצת לא ברור לי <אק> האסטרטגיה שם. אני חושב שכל ההתנהלות עם דסט הייתה בעייתית מהרגע שג'אווי הגיע, מהרגע שקומאן הלך ודסט כבר לא היה אה, בהרכב בצורה בלתי מעוררת. וזה התחיל רע ונמשך טוב, ובקיץ, אתה יודע, שצ'אבי עשה את השיחות האלו לאנשים שהוא אמר להם, אתה לא בתוכניות שלי, הוא לא עשה את זה לדסט. מה קרה? למה? איזה חתול שחור עבר ביניהם, כאילו. מה קרה שם שהוא הפך להיות... אולי הוא דרך לחתול השחור של צ'אבי על הרגל הזה. לא, אבל הוא הפך להיות פרסונאון גרטה ברמה... קיצונית, כלומר, כן, לא, כן. לא רלוונטי עכשיו... בכלל לסגל, <laughs> לאריאל, הוא לא, כן, לא סופרים כן, אותו. כן, וזה שינוי, שינוי חד, כן. אתה זוכר את שווי במסע בארצות הברית, שהוא דיבר על דסט, הוא דיב... נתן לו שבחים, אתה יודע, זה לא... זה, זה ההפך המוחלט ממה שהוא אומר עכשיו, שהוא אומר, השחקן מבין מה הסיטואציה שלו, וכל התקשורת, אתה יודע, כל כלבי השמירה של הפורטה, אומרים, דסט לא מפנים, לא מבין, הוא לא מבין את המצב שלו, הוא צריך כבר להבין שהוא צריך ללכת. אולי בארצות הברית גם המגמה הייתה תקשורתית, אתה יודע, בכל זאת דסט אמריקאי, מגמה תקשורתית לא להוריד אותו ככה. אני לא יודע, כי נגיד עם פרנקי, צ'אבי אמר, אנחנו לא יודעים מה יהיה, חלון העברות גדול, יש לנו עד ה-31 באוגוסט וכו' וכו'. וכו. ועם דסט, הוא לא עשה את זה עד לשבועיים האחרונים של חלון העברות. זה תמוה מאוד מה המהלך שם. כן. אני, אני באמת חייב להגיד שוב ש, שמבקרים אותנו הרבה כי ברצלונה ואחד הדברים שמדברים זה כמה מההתנהלויות המוזרות שלנו, גם עם פרנקי דה-יונג וגם בנושא הזה. אני לא מבין את זה, זאת אומרת, הוא שחקן צעיר דסט, הוא בן 21-22, אם, אם, אם הוא בתוכניות, הוא בתוכניות, אם הוא לא בתוכניות, ישלחו אותו כבר באוגוסט בשביל מה להריץ את כל העניין הזה. ואני רק מעלה פה את השאלה, ולאף אחד מאיתנו אין תשובה אמיתית. איך יכול להיות שקבוצה שאין לה מגן ימני, כש, כשדסט בסוף הוא סוג של מגן ימני מוכח, אני לא אומר שהוא הכי טוב בעולם, וגם לא השני הכי טוב, אבל הוא כן יודע להיות מגן ימני, וזה תפקידו, ואנחנו פשוט מתעלמים ממנו אה, ברמה די משפילה. אני לא יודע מה הוא עשה, אני לא יודע מה מסתירים מאחורי הדברים, אני, אני כן יכול להגיד שהיום אנחנו מגלים על ריקי למשל, שהוא היה נער הזהב האהוב שלנו, אבל הסתבר שאולי לא התאמן בצורה הכי רצינית כמו שחשבנו. מוזר מאוד הסיפור הזה עם דסט, <אין>, אין מה להגיד, אני לא בטוח שהוא ילך ביום אחד, ואז אני רק מעלה את השאלה, מה, מה יקרה? <תובע> אני, לא חושב שי... אני לא חושב שישלמו עליו, ו... אבל כן, השאלה יכולה להיות, השאלה עם השתתפות של 100% מהשכר שלו יכולה להיות מעניינת, אנחנו יודעים שתנהך היה רוצה את <דס> את דסט <דס> אצלו. במקום מון ביסק הנוראי הזה. אז לא הייתי סוגר אותו דרך, אני כן רואה אותו עוזב. אם תגיע הצעה אחת. אני חושב שאם הוא לא יעזוב, יהיה מעניין אם צ'אבי ימחל מכבודו וישתף אותו. זהו, ירד מהעץ? הרי פעם אחת הוא כבר היה על העץ, ירד, והוא היה תלוי לייבוש וירד. זה יקרה שוב? יש סיכוי לעוד סיבוב כזה? לא יודע. לא יודע. מאוד מוזר מה שקורה, אני, אני רוצה להגיד כן בסוגריים, כי פה אנחנו לא מתביישים גם לבקר את הקבוצה, שוב אמרנו, זו התנהלות לא ברורה של ברצלונה, וזה משהו שלא צריך לקרות במועדון, וזה צריך להגיע מאוד מלמעלה, מלפורטה, ששחקן בכיר כמו דש, הוא שחקן בינלאומי, הוא שחקן כבר עונה שלישית בקבוצה צריך uh, למצוא איזשהו פתרון יותר טוב לגביו, לדעתי, קטונתי. Uh, אגב, נזכיר שדסט הוא גם גיבוי למגן שמאלי, כי הוא שיחק את שני התפקידים. כן, ומי שמדברים עכשיו כ כמחליף לדסט, אם הוא יעזוב, כשחואן פואט כרגע... לא רלוונטי כבוצוע. לא רלוונטי כבוצוע. ארגנטינאי. זה הקטור ברין, והקטור ברין לא יותר טוב מדסט. עם כל האהבה והחרמנות שיש לצ'אבי על ספר, שחקנים לא ספרדים. לא, החרמנות זה בגלל וקטלנים... השפם של הכוכב פורנו, שהוא נגיד. <laughs> וזה שהוא פאשוניסטה כזה. הוא פאשוניסטה רע. כן. הוא לא יותר טוב מדסט, אז לא יודע, אולי צ'אבי, אולי דסט קילל את צ'אבי. זהו, זה מרגיש כאילו יש שם משהו אישי. וטפטף לו עם השקית זבל בתוך המעלית של הבניין, אני לא יודע, משהו אחר קרה שם. אגב, ביירין שוב מרגיש לי כמו שדיברנו על רכישת פאקו אל קאסר, כי הוא היה שם וזה מה שהיה. עוד פעם, שטוב, נו, אתה פנוי, אתה רוצה אני, לבוא, אתה ספרדי, יאללה, את... תגיע, תהיה אני בריא. אני איתך, אני uh, איתך. זה לא נגמר טוב, הדברים האלה כל אותך. כך, לרוב. וזה עוד יותר גרוע אם ביירין מחסל את החוזר שלו בארסנל, הוא פחות או יותר גייט להסכמה איתם, ואז הוא פתאום חותם לך בברסה לשלוש-ארבע שנים, ואז בכלל זה תמוך. הוא גם לא כל כך צעיר כבר ביירין, כאמור, הוא סדר גודל של 30 פלוס, אני חושב, אבל uh, צריך לבדוק את זה, ואנחנו נבדוק את זה בהמשך, אבל... סיוע מאחוריו, זה בטוח, הוא לא... אם הוא דובר כמועמד לברצלונה לפני חמש שנים, זה היה רלוונטי, ואז גם היה כיף לקחת אותו בפיפא, כי הוא היה עם 95 פייס, וזה היה מאוד מאוד נחמד. 27. 27? זה מסוג השחקנים של שנמצאים פה לנצח. חלטות. כן, לגמרי, אז הפעם כן. טוב, אז אני יודע, אולי עתידו עוד לפניו, אין לדעת. הוא בסגל נבחרת ספרד גם, לדעתי כבר. לא, אולי היה מלא זמן. אתה יודע, כשהוא היה בארסנל, הוא היה הדבר הגדול הבא מעל המסיע. לפני חמש שנים, לא עכשיו. שארסנל גנבו לנו, ו... אחרי שהם גנבו לנו לנצס. כן, כן. לא. כן, לא יקרה. עוד שמות שעולים, מגנים ימנים, ששומעים? ספיל קוויטה ירד מהפרק. כמו בערך בצ'לס מזמן. פויט שהיה רעיון טוב נפצע, ובעצם הוא לא רלוונטי יש לו לשלושה, כלומר הוא לא רלוונטי עד ינואר כמעט. לא רק שלא רלוונטי, והריאלד רוצה הרבה הרבה כסף. והקטור ברין מוכן להגיע עם סחרון נמוך יותר, ובחינם. זה פלסטר, פלסטר עם עוגלה. פלסטר מאוד מאוד מוזר. אבל טוב, זה בעצם סוגר, נשארנו עם שאלה אחת, שלערכתי התשובה היא חד משמעית לא, אבל קראתי היום בבר סמניה שאנחנו נגיש הצעה. ברנרדו סילבה. זו, זה, זה לא פייק ניוס, כן? ברסה רוצה את ברנרדו סילבה, צ'אבי רוצה מאוד את ברנרדו סילבה, ובשביל שזה יקרה צריכים עוד כוכבים להתיישר. מעבר לזה שאתה מוכר את אובמה יאנג וזה, ומפנה מקום בתקרת השכר, ופיאניץ' עוזב, וחלק ומפנה... הנכבד שלו בתקרת השכר, אתה צריך שמאנצ'סר סיטי תסכים. בדיוק. כשאין לה מחליף, ואתה 48 שעות לפני זה. זה... אני לא פוסל את זה על הסף, אני לא רוצה את זה על הסף, אבל הסיכוי ממש ממש קשה. ושוב אני אשאל, כי אולי אנחנו, ממקום מושבנו התמים פה בישראל, רואים משהו שדי ברור שעם שחרור של אובמה, הקבוצה צריכה חלוץ. די ברור שכולי את הקישור שלנו, עם שלושת הפותחים, כן, אבל... וגיבוי של קסיה ופרנקי. איזה חלוץ תביא ב-48 שעות? אני אומר, אבל... אתה צריך חלוץ מחליף, לא עוד קשר, וזה באמת לא משנה עכשיו מי הקשר. בסדר, לא ב-48 שעות לפני. אז ב-48 שעות האלה, אגב, קראתי שוב בברסמניה, וזה יחסית מאמין למה שאני קורא בברסמניה. פייק ניוז. שמדובר גם אולי על וראטי, שבעקבות החתימה של סולר בפריז, וראטי יעזוב את פריז אחרי אין-ספור שנים, ויעבור לסיטי. ושבערך מדברים עליו כמועמד לברצלונה, מאז שפפי מן ברצלונה, אז אולי סוף סוף יתאחדו. ו... ומה, ואז ברנרדו סילבה התפנה בשביל לעבור אלינו. זה, זה... דומינו דומינו, אה? זה... זה... זה בדיוק זה, אבל זה דומינו שלדעתי הוא מעבר לדקה ה-90 כבר. כדי שהדומינו שה הזה יתממש כן, כן. במלואו, זה כבר מעבר לדקה אל, ה-90. אלא אם קורים דברים אחר הקלעים שאנחנו לא יודעים. אני לא רואה גם את פריז כל כך מהר מוותרת על וראטי, עם זה שהביאו את אה, אה, פרביאן רואיס וסולר וזה. אני לא רואה את פריז מוותרת על וראטי כל כך בקלות. אה, אם כן, אז אני יכול להגיד שבאמת יש סיכוי טוב יותר שברנרדו סילבה יגיע. אבל גם אני, תשמע, פרנס אוריאנו אמר את זה כשהוא היה בברצלונה. אנחנו סיימנו את חלון ההעברות שלנו, למרות שהם עדיין בוחשים, כן? זה שפתיים. הם עכשיו מגישים את זה. זה לגמרי שפתיים. אבל אני חושב שברמה האסטרטגית של דברים כמו ברנרדו-סילבה, יכול להיות שכן, הם כאילו מבחינתם לא לוקחים בחשבון שהוא עם אחר, וזה גם תלוי בכמה השחקן לוחץ, כי זה נכון שפפ לא מחזיק שחקנים בכוח. אבל אני לא חושב שברנרדו סילבה בא ואמר לו, די, די, אני חייב ללכת, אני לא יכול להישאר. <מת> זה לא שם. <מת> אני חושב שזה היה, עוד פעם, אני לא בחדרים האלה, אבל מהדינמיקה שהתפתחה, זה מרגיש יותר כמו, אני אשמח, אני אשמח, אני רוצה לעזוב, זה, ולא הרבה יותר מזה. זה, זה, זה ברמה הזאתי של, תקשיב פפ, יש, יש לי סיכום תנאים אישיים עם ברצלונה. אם תגיע הצעה מעניינת, מברצלונה, שחרר, שחרר אותי. בדיוק, זה לא, אני לא יכול להישאר פה יותר, זה לא אנטוני מה שהוא עשה עכשיו באייקס עם יונייטד. נכון, ופפר אמר לו, אין בעיה, שיביאו הצעה, ונראה. וזה לא קרה. והצעה לא הגיעה, כי בעצם אנחנו לא יודעים אם אנחנו יכולים לתת הצעה. אני שוב אומר, שעוד דיברו על שחרורו של פרנקי דיונג, שאני כמובן הייתי נגד, אני חושב שכולנו היינו נגד, עוד היה אפשר להבין, פרנקי דיונג, סילבה, אני לא מצליח להבין את הפקק קשרים הזה שיקרה. בלי חלוץ שש מחליף, אבל אולי אנחנו נבין את זה בהמשך. יום שבת, סיביליה, ולא רק שסיביליה, אלא שלפני סיביליה יש את ה... מה שבאמת אוהדי ברצלנו מחכים, לא שי. ההרצאה? ההרצאה. רגע, אבל לא דיברנו על ליגת הצולפות גם. תכף נכון. תכף נדבר. תכף נדבר, אדוני. גם זה יבוא. לא, ביום שבת, לאוהדים הצפונים שלכם, שביניכם בירכא, ברסל בירה, גרסה 2.0. עם כל מה שאתם רוצים לדעת מאחורי הקלעים בסיפור העזיבה של מסי, וגם קצת דברים ממש ממש מעניינים בסיפור ההגעה של מסי לברצלונה. מלך מים, מלך מים, מלך מים. וגם סיפור ההגעה הראשון של לאו מסי לברצלונה. אה, אוקיי. אה, זה לפחרה, לפחרה, טוב. עוד לא, בסוף גם נשמור זמן לזה. וגם... משהו מאוד מעניין, על ניסיון החטיפה של פלורנטינו של מסי ב-2013. או-אה. Wow. ממש ממש מעניין. נזכיר ש... שרונלדו ברסה... רונלדו עמוק בריאל מדריד באותם שנים. ברסה על בירה, 2 נקודה ומתיתי, ומי מחיר, מחיר? 65 שקלים. 65 שקלים, שווה לכל נפש אפילו לפורטה יכול להרשות את זה נכון לעצמו. נכון, כרגע יש 15 כרטיסים אחרונים. אגב, לפורטה יכול להרשות את זה לעצמו? יכול. רק עם פיאניץ' עוזב. כן. וברייט ווייט. וברייט ווייט. למרות שהתמונות מה... האחרונות מראות שהוא לא... לא מחזיר חובות או משהו. <laughs> הוא אוכל טוב, הוא אוכל טוב. <laughs> אה, לא, יפ... הוא קיבל פאנס פיין. אה, זה ראינו, כן. כן. אבל מישהו הסביר? כן. הוא לא נתן הסביר. אמרו תאונה ביתית. תאונה ביתית. מישהו ישן על הספה באותו לילה. אמין מאוד. במקביל גם נראה שהוא אוכל די טוב, אבל זה כן, כן, חבל על הזמן. היה בחור חמוד לפורטה. שיהיה בריא, מכאן מאחלים לו שיהיה בריא, ושבעין האחת הפתוחה שלו יראה ניצחון גדול מול סיביליה שביום שבא. וגם באמצע השבוע הבא. אז בואו נדבר על זה. אני נוסע לתשעה ימים לחוץ לארץ, ונצליח בתשעה ימים האלה להפסיד שני משחקי אלופות. זה בטירוף, כי מנסים לשחק את כל האלופות בערך בדקה וחצי, ומפסיד גם שני משחקים ענקיים, למרות שאני רואה אותם מהמשרד שלי בדובאי, מאיפה שאני אהיה בדובאי. אבל נשאלת השאלה, שוב נדפקנו, שוב קיבלנו בית נוראי, הנמסיס שלנו ביירן, אינטר, אנחנו משחקים נגדם מלא. וחוץ מזה, אני לא בטוח שוויטוריה פלזן, זה לא שק חבטות, זה קבוצה שיודעת לשחק בליגת האלופות. אתם ראיתם את ההגרלה בשידור חי? כן. אוקיי. אני התאכזרתי שם, כאילו, אני אמרתי לעצמי, אוקיי, זה יכול לקרות, זה יכול לקרות, כן. כמעט, היה נכסים, עשו אנשים... אתה לא, אגב, שהיה. אני לא. לא רצית? לא. למה? כי... כמות ההודעות הפרטיות שאני מקבל עכשיו רק על ביירן ואינטר הייתה כלום ושום יו. דבר בהשוואה למה שהיה קורה עם אה, חיפה. אם כן. כן, כן, כן. זה היה קורה, כן. בסדר, עדיין יש לנו כאוהדי ברסה אינטרס לה עם ההגרלה שחיפה כן הוציאה. כן, אבל אתה לא תהיה במשחק הזה. <laughs> לא, לא, לא. <laughs> אני לא אצליח להיות שם. תשמע, יש לי, יש לי חברים שהם חברים של המנהל של סמי עופר, המנהל של האצטדמים, אומרים לו, הוא כאילו אמר, אל תתקשרו אליי. החברויות הולכות להיגמר בגלל הקמפיין הזה, אל תתקשרו אליי, אל תתקשרו אליי. זה נכון, זה נכון. אבל כן, יאו, זה הגרלה קשה. אני חושב, אני חושב, Obviously, אני חושב שהלוח משחקים שלנו הוא יחסית בסדר, כי אתה מתחיל עם וקטורי פזן בבית, ואז מבחן מאוד מאוד גדול אצל ביירן בחוץ, אני מניח שזה פחות או יותר יקבע מקום ראשון. משם. נכון, ב ב ב ב עכשיו. בהנחה שאינטר... הצמד, שתוציא... yeah. משחקים באמצע, שאתה מגיע אליהם עכשיו. אינטר אינטר. A... נכון, אינטר אינטר, ואז יש לך הזדמנות מול ביירן בבית להציל דברים. ומה שטוב, שבמחזור האחרון, יחסית, אתה משחק פשוט, אם כי לא בבית. כן, כן. הולך לשחק בצ'כיה, במה זה יוצא? נגיד אוקטובר? באיזה שתי מעלות? כן. Okay. פרוור, פרוור בצ'כיה, כן. Okay. אה, אני, לוח okay. משחקים, אני מסכים איתך. הוא, הוא משחק לטובת לת, ברסה במובן הזה שהמבחן הגדול שלה יהיה, צמד המשחקים, משחקים, מש, משחקים 3-4 מול אינטר. תרוויחו את מקומכם שם, והלוז אדרוויז הוא סביר. הוא שלכם כאילו מסכים. למקום שני, אם תרוויחו אותו באמת. אה, בואו נזכיר, בעצם לבנדובסקי חוזר הביתה, שזה כמובן, זה, זה, זה כמעט אי אפשר להאמין שזה מקרי. אני חייב להגיד, אני לא יודע כמו שאי אפשר להאמין שההגרלות של ריאל מדריד באמת הן מקריות. ריאל מדריד חוזרת לשכתר. <laughs> <laughs> כן, כן, אבל בלי מנור סולומון. <laughs> אתם מאמינים שזה מקרה אגב? <laughs> באמת אני שואל, כי אני, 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 אני לא יודע, מכור או לא מכור, אתם מאמינים, במקרה לבנדובסקי חוזר הביתה? לא רק הוא, תשמע, יש פה כמה, אם אתה רוצה להסתכל על ההגרלה מעבר לברצלונה, אז יש גם את הפיקנטריה של הולנד, חוזר לדורטמונד. וכמובן של מסי, חוזר לסמי עופר. כן, חוזר לישראל. בוא נקווה שכל הביקורים האלה בארץ הקודש יעשו לו טוב לקראת המונדיאל. ונקווה ג... שנטע לביא לא יוריד לו איזה... מדברים על עליו שטויות, מכבי על חיפה לא. בלי שטויות. Hmm? לא היה דיבור של ארגנטינה, הם מגיעים אולי לפני המונדיאק? היה, היה דיבור על זה, אבל... בזמנו לא... הם, הם אהבו לא לא להגיע, גוז. כי חשבו שזה מביא להם מזל. אה... אה, במקרה הזה זה פייק ניוז, אבל עובדים על עוד דברים. הבנתי. אה, בקיצור, הסיפור הוא, אתם מאמינים שאפשר לקחת מקום ראשון בבית כזה? כלומר, האם הגענו לרמה שאנחנו יכולים להסתכל בעיניים לקבוצה כמו ביירן מינכן? אתה תראה ממש בקרוב. אני לא חושב שאנחנו עדיין יכולים להסתכל עליהם עין בעין, אבל אתה צריך חיצה ומומנטום. אני רוצה הוא. להזכיר, לפני, אה, מה אנחנו מדברים? אה, דצמבר, ינואר? מתי היה המשחק המכריע נגד ביירן מינכן, שבנינו ועשינו בילדאפ, והיינו צריכים לנצח עם צ'אבי כבר. ב-26 באוקטובר. בבית? לא, לא. המשחק שהיינו צריכים לנצח בשביל בשלב הבתים, שנותרנו למשחק כן. האחרון, כן. אחרי שעשינו תיקו כן. כן. מול בן אצל ביירן, כן, אוקיי. כן, או, כן. כן, קצת אחרי שבי הגיעה, ובאמת בילדאפ גדול וזה, ונגמר... איזה בילדאפ גדול היה, לא, הם לא אף אחד לא ציפ... בנה על זה. הבילדאפ היה למשחק מול 아... בנפיקה לפני הבילד זה. הבילדאפ שלנו היה שאולי קרה נס, ודיברו, ועיתונות, אבל לא משנה. לא, לא, מה לא. שיצא מהמשחק הזה, ואנחנו דיברנו אז בפודקאסט, אמרנו, חבר'ה, אנחנו לא בליגה הזאת. <אז> <אז> הרבה, אנחנו יורדים לליגה האירופית, כי זה הליגה שלנו. עברה לה פחות משנה קצת, נגיד 18 חודשים, ומה עכשיו? אנחנו שם, אנחנו קרובים, אנחנו ליד. <מת> אנחנו צריכים לשאוף להוציא שלוש נקודות משני מפגשים כאלה, ארבע, שש. אתה עוד לא שם, יש לך סגל בשביל להיות שם, אבל אתה עוד לא שם. אתה, אתה מדבר גם על ביירן מינכן, על, על, על המכונה המשומנת ביותר ביבשת כנראה, בסדר? זה לא עוד קבוצה. ברסה ללא ספק היא קבוצת ליגת אלופות. ברסה, אם אנחנו מסתכלים עכשיו באופן ריאלי ואומרים כמה שהרבה מאזינים לא, לא יאהבו לשמוע את זה, אבל לקחת מקום שני מהבית הזה, זה בסדר. כרגע זה בסדר. זה בוא נקווה שההגרלה לא תוליד לנו קבוצות כמו אה, סיטי או ליברפול ב, בשמינית גמר, אבל עם הבית שאנחנו נפלנו בו, להוציא מקום, או, או, להוציא מקום אה, אה, שני, זו הציפייה הריאלית. מקום ראשון אתה יכול לקוות לזה, אני מקווה לזה, ברור שכן, אבל באופן ריאלי, אני, הציפייה שלי, ברמת תאום ציפיות זה למקום שני בבית. אני חושב שבעצם ההכרזה, שוב, אני אוהב להסתכל על הדברים יותר ברמת המקרו, מה שהמיקרו, ההכרזה של הפורטה, בכלל, לפורטה הבחירה שלו וההכרזה שלו זה שאין עונות מעבר בברצלונה. ואתה לא מוציא כל כך הרבה כסף על רפיניה ועל לבנדובסקי ועל כל החברים האלה, בשביל לא לנסות כן לסיים מקום ראשון בבית כזה. חד משמעית לנסות. לא, אני אומר בשביל לצפות לעשות את זה, כי בואו... לשאוף לשם. ביירן היום, אם אנחנו מסתכלים עליה, לפחות לפי התחושות שלנו, היא לא מהארבע הקבוצות הפבריטיות באירופה לקחת את ה... בעיניי כן. בעיניי כן, כן. מעל סיטי, מעל ליברפול, מעל פריז, מעל ריאל. אני אפילו אגיד את זה בצורה אמפתית, כן? אנזופטי. כן, חד משמעית כן. אני חושב שהיא אחת מהארבע קבוצות הכי טובות ביבשת. עוד פעם, גם את זה לא יאהבו להאזין, אבל לריאל מדריד יש את העוצמות שלה, וסיטי וליברפול אלה קבוצות טופ, חבל על הזמן בחמש שנים האחרונות. ופריז, היא מתחברת. פריז מתחברת, זה בדיוק העניין, היא מתחברת. ביאן מינכן מחוברת. ועדיין לכלול סטיישה. בלי תשע בסדר, ו... ו... ואתה רואה איך הם דורסים את הליגה, עזוב, עזוב שיאן זומר ב... עשה להם ב... כאילו מאסטר קלאס, בוא, בוא, בוא נראה את ביירן באירופה. בוא נראה אותם, אנחנו נראה בעוד שבועיים, לא, אמרתי, אבל, הביירן... אבל רמה, הציפייה שלי למקום שלי. ביירן היא קבוצה מצוינת, אבל ביירן לדעתי לא בטופ 4 באירופה היום, לא רחוקה משם, אבל לא בטופ 4. מי היית שם? ואני לצערי שם את, את באלופות את מדריד תמיד, כי מדריד לא צריכה להיות טובה בשביל לנצח. Okay. אוקיי, זה uh, קטע uh, כזה? ליברפול סיטי כמובן, ופריז בעיניי צריכה לעבור את בארל uh, מינכן בכל מפגש. זאת אומרת, בכל okay. מפגש של פריז-בארל מינכן, אני שים את הכסף שלי על פריז, למרות שלא בהכרח הכסף הזה יחזור אליי. Um, כי uh, ברמת הסגל uh, פריז בעיניי עלי עליונה בהרבה. אבל uh, השאל, השאלה הגדולה, באמת, שוב, אם אתה לא עובר את זה, זאת אומרת, דיברתם קצת על, על סדר משחקים טוב, אני חושב שסדר משחקים טוב... הוא משמעותי לקבוצות טובות, כי אם זה לא קבוצה טובה, אז סדר משחקים טוב לא יעזור לך. אתה צריך להיות באמת טוב, ואז אתה באמת יכול לצאת אחרי המחזור הרביעי כבר לדעת שיחסית מצבך סביר. נגיד עם ארבע נקודות מול אינטר, ועם, אני יודע, תיקו מול ביירן וניצחון על פלזן, מצבך לא רע. הלוואי, אין לי מה להגיד יותר מזה, אני חושב שאנחנו צריכים לשאוף לשם. כי אחרת זה מיותר, אחרת תן לגבי ובלדה וכולם משחקים כל העונה. בשביל מה צריך את כל הסיפור הזה עם לבנדובסקי ואלה, זה חבל. סבבה. אנחנו לא חולקים אחד אה, על השני אה, אגב. סבבה, אין עונות מעבר, אבל אתה לא גם. ב-180 מעוד תהיה הפטופ של אירופה בשלושה חודשים. לעת לעת. בשאלה טובה, לאט. נראה, נראה, נראה לאן לאט. זה ילך. דיברנו על אירופה, דיברנו על ההרצאה, ועכשיו אתם, אני חייב להגיד, ויכוח מאוד קשה ונוקב בינינו ב... Ee, בקבוצות הוואטסאפ ש, שלנו, שבינינו. Ee, אני באופן אישי לא אוהב סרטי אסונות, <laughs> ולצפות בסרט על פיגו, זה סרט או סדרה? <laughs> סרט. סרט על פיגו eh, שנמצא בנטפליקס וזמין לצפייה בישראל, eh, משהו שאני אישית לא מסוגל לעשות. אני באמת זוכר את פיגו כ כילד, כנער, eh, בעצם הגיע ובאמת פרץ בברצלון, הגיע כשחקן טוב, אבל פרץ בברצלון בצורה מדהימה. והיה אהוב, אהוב הקהל, באמת, קיצוני, ימני, מבריק, תותח, כובש, מבשל. כאב לב אדיר שבעצם צריכים להתניע את כל פרויקט הגלקטיקוס, הביא אותו לגבהים חדשים. אני לא יכולתי לראות את הסרט הזה, אני חייב להגיד. אתם ישבתם וצפיתם בעניין? אני עדיין חושב שאתה צריך לראות את זה, כי הסרט עצמו הוא מכאיב, זה עדיין דוקר. אחרי 22 שנים, אבל הוא בנוי בצורה מצוינת. כי מאוד מאוד קל לקחת את זה, נגיד, להוציא את פיגו באור טוב, ולהגיד שהוא נסחט, והוא לא הלך אחרי הכסף, והוא הלך אחרי הלב, וכל מיני קשקושים כאלה. והיה מאוד קל לקחת את זה לכיוון של ברצלונה. בגלל הבגידה, והיה קל מאוד לקחת את זה מהסיפור של הסכונים שלו, ופלורנטינו, ופלורנטינו הגיבור, ופלורנטינו גם אומר, אני הגיבור בסיפור הזה כמובן. כמובן שיגיד את זה. אני חושב שהוא... אגב, זה היה מהלך מכונן מבחינת פלורנטינו בקריירה האישית שלו. המילה מכונן היא כל כך מדויקת פה. והם עושים את זה בצורה, בדילוג של הבניית סיפור, הם עושים את זה בצורה מצוינת. בגלל זה אתה צריך לראות את זה. אבל בשביל מה אני מעסיק אותך? אתה עכשיו תספר לי, מה היה בסרט? אי אפשר להגיד את כל הספוילרים. אתה צריך לראות את התמונות, כי יש שם דברים... אז אני מוריד לך את הבונוס צפייה. יש שם דברים שאנחנו כקהל ישראלי לא נחשפנו אליהם. תקשורת הספורט בארץ, שכיסתה את הסיפור מעבר הזה של פיגו, לא באמת עשתה עבודה עיתונאית חוקרת, כן? אז כל הדברים שהיו שם, הקטעי טלוויזיה שיש שם, אלה דברים שמי שדע... שהיה בארץ והייתה לו קצת גישה לאינטרנט כן ידע מה קורה שם, אבל רוב האנשים לא מודעים למה שקרה שם מבחינת איך זה הרגיש ואיך זה, הייתה החוויה, מבחינת תמונה וקול, ואת זה עושים שם מצוין. ודקר לי, דקר לי ממש. המון, אנש... המון אוהדי ברסה שלא היו בתקופה הזאת, תמיד לא מבינים למה אנחנו כל כך מתאהבים אותו, ו... יש שם את הציטוט הזה של חוכב ולדנו, אז כמות השנאה שלו, יש לה קורלציה מובהקת לכמות האהבה שהוא קיבל. ויודס, אני ממש ממש אהבתי אותו, ממש ממש אהבתי אותו. הוא היה קפטן שני, החבר הכי טוב של פאפ, הלכו יחד ביחד, סופרסטאר מדהים, כובש, דריבליסט, עושה הכל על המגרש. בן אדם עם מניירות של סופרסטאר, שגם התחבר לקטלוניה, והתחבר לברצלונה. וזה מטורף, וישתוק... מראים ו... את החיבור שם ויש... מעולה. ואשתו קטלנית, והילדה שלו קטלנית, ופתח עסקים בקטלוניה, וממש ממש התחבר, והוא גם אומר... ראיתי את עצמי מתחבר עם הערכים של המועדון, אתה מבין מה זה? והוא מבין, שואלים אותו שם, הוא מבין אותו, אותו מבחינה פוליטית, מה, מה ברצלונה בדיוק אומרת. בדיוק שואלים אותו, מה זה, זה מסקרון קלאב? והוא עונה את התשובה הכי טובה שאפשר, באמת. כן. ו איזה הסבר הוא נותן? למה, למה שקרה? כל הסרט כולו הוא הסבר, אוקיי? אבל אני לא, אני לא, מבלי לעשות ספוילרים, ואני מאוד מסכים עם מה שאתה אמרת, שי, זה סרט דוקו. שבנוי לעילה ולעילה. זה בסופו של דבר טיימליין של איזה סדר גודל של שבועיים כמובן שהולכים אחורה בזמנים, גם ויש צילומי ארכיון מאוד יפים שרואים את uh, רחובות ברצלונה ואנשים רוקדים ומה זה לסקורץ, האיצטדיון הישן גם. יש צילומי ארכיון מדהימים, וזה מאוד מומלץ, אבל uh, uh, בסופו של דבר הסרט מתרכז סביב טיימליין של בערך עשרה uh, ימים, שבועיים. שזה הבחירות לנשיאות במדריד, הבחירות לנשיאות בברצלונה, היורו שבדיוק נגמר, פיגו שתלוי באוויר, ואני לא רוצה להוסיף עוד פרטים, אבל בעצם אלו שבועיים קריטיים. אתה, אתה נגעת פה, בכמה, זה, זה היה מכונן עבור פלורנטינו פרז? זה... זה בוא נגיד ככה. אם לקחת ממשחקי הכס, אז זה נתן לו את הכס, אוקיי? ופלורנטינו אומר שם באיזה ציטוט, שהוא רואה את פיגו, אז הוא אומר לו, עדיין, אתה זה שהתחלת את הכל, אוקיי? זה מדהים. יותר מזה, בשביל אוהדר יאל, זה היה, אפרופו משחקי הרג הדרקון, זה ממש, זה מהלך אחד שהולך עם הבן אדם של קוטל דרקונים, כי הוא לוקח את הכוכב הכי גדול של ברצלונה. זהו. במהלך... שלא היה, וצריך לזכור, אפילו ניימר שעזב אותנו ואני הייתי בהלם, אני לא חשבתי שהוא יעזוב, צריך להגיד את האמת. הוא לא, הלך לפרצ... הוא לא הלך לריאל. הולך הכוכב הכי גדול, זוכה כדור הזהב, כוכב ענק, סטופרסטאר, סטופרסטאר, זבחרת פורטוגל שהייתה מעולה אז, ופשוט עובר, חוצה את הכביש. זה, זה לא היה כדבר הזה. אז, אז אני, אגיד, אני אגיד לך משהו, ריאל לקחה בעבר הרחוק, ריאל הרי לקחה את אה, אה, די דיסטפנו מברצלונה, הוא נכון. לא באמת שיחק הרבה בברצלונה, אבל הייתה אה, אה, שם מחלוקת וריאל לקחה, ריאל נתמכה גם על ידי פרנקו בתקופה מסוימת, זאת אומרת האימפריאליזם לא זר להם, אבל האימפריאליזם הבוטה, גם. נכון, האימפריאליזם הבוטה שיש. בקטע הזה של גלקטיקוס, וניקח את, להם את הסמל שלהם, וניקח להם את הסמל שלהם. אגב, ברצלונה גם חטאה בזה בשנים האחרונות, צריך להגיד את זה, אבל לא בצורה שריאל עשתה את זה. זה התחיל שם. זה החטא הראשון כביכול, לא חטא, אנחנו... בסדר, זה האתוס החדש הזה של ריאל מדריד. אנחנו לא חווינו את זה שלקחת להם את הסופרסטאר הכי גדול שלהם. לא, לא, לא את זה. אגב, הם עשו לנו גם את זה עם מיכאל לאודרופ. בסדר? לא, מיכאל ארדור בורש. הוא לא היה סמל גם, הוא לא היה סמל בברצלונה. אבל הוא גורש. הוא גורש, הוא כבר היה מבוגר, והוא עבר לעונה. נויסן ריקה, לוצ'ו, עבר ממדריד אלינו. אבל הוא לא היה הכוכב הכי גורש. והוא גם, זה לא היה, זה לא היה פיגו. זה לא היה הקרביים כאילו של המועדון שהרגשנו ככה. ויש שם צילומים מדהימים שרואים את פיגו עם שיער. קודם כל, ממש מקלל את ריאל, יורד עליהם, שר שירים נגד מדריד. פיגו בפלאסה סנג'ו אמה. סן uh, ג'אומה, סליחה, כן. uh, מול אלפי אוהדים שברציונות, שם, שם, שם תמיד חגגנו את האליפויות אז. גב... זה היה גביע uh, שחגגנו, אם אני לא זה זה יודע. שם זה היה גביע, גביע המלך, ב-1997. כן. שזה היה בברנברו או לא? זה היה בברנברו, כן. זה היה כן. סיפור עם גרס פארק ששם את ההמנון של ברסה בברנברו. <laughs> ו... ופיגו צבע את השיער שלו, uh, כחול אדום, ושאר בצהוב, מדריד, מדריד יורונס, פיליסיטוס כן. לוס קמפיונס. והקהל השתגע מזה. ולורנסו סאנס בבחירות של מדריד, הנשיא, הנשיא הנוכחי של מדריד, הנשיא, הנשיא אז, אז של אז מדריד, בבוס כן. שלו, כן, ש, שהיו את השמועות האלו שפלורנטינו רוצה להביא את פיגו, שם בלופים את הקליפ הזה של פיגו, צועק, מדריד הבכיינים הצדיעו לאלופים. כי, כי, כי הוא כל הזמן אמר גם, שכשפלורנטינו זה צף כבר בתקשורת, ואמרו שאם אה, אה, פלורנטינו ייבחר, אז כאילו, זה היה הטיקט של פלורנטינו לנשיאות. לורנזו סאנס הביא שתי אליפויות אירופה, אה, ממש ב... כן, קצת כן. לפני זה. הם כן. היו אלופי אירופה, זאת אומרת, הוא היה נשיא מוצלח. וכדי להתעלות על ההצלחה הזאת ולהיבחר, פלורנטינו אמר, וברצנול ידע עדיין לנצח אותם בקלאסיקוס באותם שנים, בסדר? הוא אמר, אבל אנחנו נשאב את הלב של ברצלונה, בסדר? זה, זה מה שאני רוצה. אני רוצה להביא לפה את השחקנים הכי טובים, אני רוצה להביא את פיגו לפה. וזה היה הטיקט שהוא הלך איתו לנשיאות. הוא נותן שם ציטוט, אגב, שהוא התגלגל אליו בדיעבד, כי, כי איזה עיתונאי, אני לא רוצה לעשות ספוילר, אבל תקשיבו, יש שם דברים מדהימים. דברים שהם די ידועים. הוא אמר, אני אשלם, אם אני נבחר לנשיאות, ופיגו... לא מגיע לקבוצה, אני אשלם את דמי הסוסיו של כולם, אוקיי? זה מה שפלורנטינו פרז אמר, זה תקשורתית, זה כקמפיינר, זה גאוני להגיד כזה דבר. כי אתה אומר, וואלה, בוא נראה, אני רוצה את פיגו בקבוצה. אני רוצה, ואם לא, ישלמו לי את הדמי סוציו, מה רע? וזה מדהים הדברים שהוא עשה. דבר אחד, והסרט, אגב, הסרט לא מתחנף לפיגו. הוא גם לא מוציא אותו מגה נבל, בסדר? למרות שאנחנו יודעים שהוא בן של... לא משנה. אבל, <laughs> אבל אם יש לי טענה אחת בסרט הזה כלפי היוצרים, זה שהם לא עשו שואו דאון בין חוזב אייכו, הסוכן שלו, לבין פיגו, שיש ביניהם... ביניהם גרסאות סותרות, לגבי ההסכם המקדים, שזה כל כך קריטי, ומי שמכם ראה או יראה את זה, מבין או יבין למה. סרט טוב, פשוט סרט טוב. זה לא רק הסוכן, זה פאולו פוטרה, השחקן של פורטוגל. שאגב, הוא זיקק את זה בסופו של דבר, הכסף. כסף. כסף. ופאולו פוטרה, אני חושב שהיה לו איזה סיפור באנגליה, שהוא ביקש את המספר 10, באיזה קבוצה ששיחקת באנגליה, ורשמו כבר בהתאחדות מישהו עם מספר 10, ואז אחר כך הוא שילם להם כסף, שילם להם מלא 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 כסף. עוד פעם, במסגרת הזאת של כסף, ובסוף שבוע עשו, הפכו את ההחלטה. אני חושב שהפכו אותה עם 10. דבר אחרון, אני חושב שהדבר שהכי, את זה אני זוכר כילד, הדבר שהכי חרה לי, זה שפיגו באיטליה בחופשת קיץ שלו, הזמין כתב של ספורט בשביל להפריך את השמועות, אחרי שבהוראה שלו, הסוכן שלו, רגע, חתם על ההסכם המקדים עם מדריד, הזמין צלם של ספורט, הזמין כתב של ספורט, ואמר, אני, אני לא יודע מה אתם שומעים בתקשורת, אני בברצלונה נשאר שבוע הבא, אני מגיע לאימון, הוא הצטלם עם המדים של העונה. אמר הכל שם פייק ניוז, אני רק שברצלונה, אני לא חושב שום דבר אחר. ואז שבועיים לאחר מכן הוא מוצג שם, אמר... וזה עליו. עשה את זה עוד יותר גרוע. זה בדיוק מה שהכאיב לך, הכאיב לכולם, לכל אוהדי ברצלונה, ומראים את זה בסרט. עוד דבר שמראים, ולא דיברנו עליו, זה כמה קלאסה יש לפאפ. כן, אבל פאפ פאפ דיבר פחות מנקודת המבט של הברסלוניסמו, הוא דיבר יותר כ... חבר, כאדם. כחבר של פיגו. נכון, ו... אם היינו נגיד מביאים את סטויצ'קוב, היית מקבל, uh, אגב, פיגו היו באותו פאנל, אגב, בפוקס ספורטס נראה לי, ופיגו שאל אותו, uh, אם, אם אתה מגיע לברצלון, אתה חושב שעדיין יעליבו אותך? ואז הוא אומר, לו, אני אעליב אותך אם תגיע לבר אגב, לא שיחקו ביחד שניהם, נדמה לי, בכלל. פיגו וסטוויץ' שיחקו ביחד. אולי עונה אחת, נעמד מעבר. לא, שנתיים. שלושה דברים שחשוב להסתכל עליהם בעיניי, במבט יותר היסטורי. קודם כל, אנחנו רואים פה, וכן, צריך להגיד את זה ולא להתבייש, אנחנו רואים פה את האופי האמיתי של ריאל מדריד, שגם אחרי שהיא לוקחת שתי אליפויות, היא צריכה את הגלמר הזה, היא צריכה את הנצנצים. היא צריכה את ה... את ה... את ה... את ה לא יודעת, את ההייפ הזה, את ההתלהבות להכניס, כי, כי לא מספיק לה רק ההישגים הספורטיביים, היא צריכה את ההישגים ה... היא צריכה ה, את הגלקטיקו. היא צריכה את הגלקטיקו באמת, ו, וזה בדיוק המדריד שאנחנו אה, לא אוהבים, וזה בדיוק ההפך עם קלאב בעיניי, וזו אחת הסיבות שאני את המועדון הזה מדריד, בלי קשר לזה שאני אוהב ברצלונה, אני לא אוהב, כי אני לא... אני לא אוהב בכלל את כל הגישה הזאת, זה פעם אחת. פעם שנייה לגבי אה, פיגו, אה, יהודס, אה, ידידנו, כבר לא ידידנו, אה, צריך להגיד ש ש שמנסים אה, להפעיל סוכן זר, אה, שהקגב פונה ומנסה לקחת מרגל או הפוך, אתה הולך לחוליה חלשה, אתה הולך לאנשים תאבי בצע, אתה הולך לאנשים אידיאולוגיים, אם זה... אתה לא עושה את זה סתם, לא, לא במקרה כנראה שמו את, ה את היד על פיגו, ולא על פקוורדיולה ולא על מישהו אחר. כי כנראה שהוא היה חלש זאת אומרת, אם הרי... בואו בוא נזכיר שכזה מעשה בגידה יכול לקרות רק בגלל בן אדם בסוף, שעומד בן אדם כמו פיגו, ויכול להגיד, חבר'ה, אני לא עובר, נקודה. אל תציעו לי כסף, אל תציעו לי שום דבר. הוא יכול לעשות את זה. הוא, הוא יכול לעשות היה זה. לעשות את זה, ולכן אני אומר, כמו בכל בגידה, בסופו של דבר נמצא הצעד שאומר, אתם יודעים מה? זה לא שאלה של כן או לא, זה שאלה של כמה. ושיש לך בן אדם כזה שהוא שאלה של כמה, אז יכול לשבת בן אדם אה, זחוח, אבל כנראה לא טיפש, כמו פלורנטינו, ולהגיד, אם זה כמה, אז אני אמצא את הפתרון. והוא מצא את הפתרון וצריך לזכור את זה. דבר שלישי, היסטורית, מסתכל על שחקן כמו פיגו, אה, שנוא היום בצורה אדירה בברצלונה, ובצדק. אה... לא מספיק על ידי הקהל הצעיר שלנו. מצד שני ראינו אותו מגיע לישראל, ואפילו בוותיקים שנוא. לא משנה, בברצלונה כבר האגדה הוא לא. בריאל מדריד לדעתי הוא לא שחק מספיק בשביל להיות אגדה, הוא שחקן זכור שם, אבל אגדת מדריד הוא לא. ובאיזשהו מקום מדברים הרבה, גם אוהבים בNBA מורשת, המורשת של ברון ג'יימס, המורשת אוהבים הרבה לדבר על המורשת, בעיקר שוב ב בNBA, ולא רק. שחקן שרוצה להשאיר אחריו מורשת לא עושה את הדברים האלה. עיקר המורשת שלו זה המעבר הזה. אז אני אומר, עזוב את זה, שחקן שהיה יכול להיות... אני לא יודע, אני יודע, טור. שחקן שהיום היינו מגיעים בצורה אובייקטיבית, בצורה היסטורית, אם היה ממשיך לשחק בברצלונה עד 2004, ואז חוזר לפורטוגל, או עובר לאינטר, או וואטאבר, ועוזב, היינו היום מגיעים למוזיאון בקאמפ נוע, ורואים אותו מככב לצד יוהן קרויף, ולצד ריבלדו, ורומריו, ומסי, וחברים. עכשיו הוא שנוא בברצלונה, הוא לא מספיק אהוב בריאל, אני אוהבים אותו בריאל, אבל הוא לא איזה אגדה, והוא לא שם בשום טבלאות של שיאים. אני חושב שאתה מסתכל על זה מהפריזמה של אודורצלונה. יכול ברצלונה. להיות, יכול אני להיות. יכול אני חושב שהוא עדיין נחשב לאחד הקיצונים הכי טובים בכל הזמנים. כן, אבל הוא לא בלב, לא של אודוריאל, לא של אודורצלונה, ברצלונה, ברצלונה הוא שנוא. אודוריאל הוא סתם, הוא עדיין... עוד אחד. אחד. הוא לג'נד, הוא לג'נד. הוא, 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 הוא לא לג'נד בריאל, הוא לא יכול היום ללכת ולהגיד, אני ריאל, אני ספר. הכישרון, מבחינת כישרון, הכיש... אף אחד לא, לא חולק על זה. עכשיו שוב, כשאתם מסתכלים על, על שחקן... אנשים מסוגלים, עושים אותו בהרכב ב-11 שלהם, ה-11 השלישי והרביעי שלהם, כשאתם מסתכלים על שחקן כמו אה, אה, ג'רארד, למשל, שנשאר בליברפול, ולקח שם את אותה אליפות אה, אירופה המפורסמת באיסטנבול אגב, פלורנטינו גם ניסה לקחת את ג'רארד. אז אני אומר, אבל, ולא יצא, ג'רארד בסוף משיח אהב מורשת, שיהיה, ותמיד הוא, אלו, הוא, אלו, הוא בלב של אוהדי ליברפול. ופיגו כבר לא יהיה בלב של אף אחד, ואני אומר את זה חד משמעית, הוא לא יהיה בלב של אף אחד, הוא יהיה שחקן טוב בהיסטוריה של מדריד, הוא שחקן מצוין בהיסטוריה שלנו. אתה צודק בזה. אבל, אבל הוא איבד איזשהו משהו שבסוף, בסוף, ואני אומר את זה, שהוא יהיה בגיל 70, ושהוא ישכב על ערש דווי בגיל 120, ונאחל לו, ושיהיה בריא, אפילו שהוא חלה, הוא ישב, ולדעתי הוא יגיד, טעיתי. ו, וזאת השאלה הגדולה, מה, מה החשבונות שאתה עושה בסוף, בסוף הקריירה, הוא יגיד, הרווחתי עוד כמה מיליוני דולרים, לא היה נכון. אני חושב שיש לו אגו מספיק גדול שהוא לא יודע בטעות הזאת, גם בסרט. הוא, הוא, הוא לא מודה בטעות הזאת. הוא לא מודה בטעות הזאת, הוא טיפש. הוא טיפש. Uh, אני רק רוצה להגיד סייג קטן לגבי מה שאתה אמרת, הוא אולי הוא היה חולייה חלשה ברגע בגלל שהוא יכל לבוא, אבל ברצלונה אפשרה לו להיות חלש. אין חכמות, אבל, אבל... להיות אבל, חלש. אבל, אתה, אתה, אבל אתה, בגידה אתה מתחילה שנייה. תמיד שהנבגד, שהבוגד, סליחה. חלש, יודע, אז, ש, שהוא, הוא מישהו חלש, שאתה יודע שהוא יפתח לך את הדלת. אז אני רוצה להגיד לך שהוא הוחלש. גם אם זה סדק קטן, גם אם הוא יפתח לך, הוא הוחלש. ובסרט מראים שברצלונה עזרה לדלת הזו להיפתח. הזכיחות, אגב, הייתה גם של הנשיא של ברצלונה דאז, ז'ואן ספרט, שלא ניהל איתו משא ומתן. כמו שצריך. זה לא, אף... זה לפני אה... גספרד, זה היה נונייז, ונונייז אמר, נכון, לפני... אנחנו לא יכולים לפתוח לך את החוזה כל שנה, וזה נכון, <אנ>... שנה לפני בסדר. זה הוא קיבל ערכת חוזה נוספת. ב... זה בסדר, אבל הדברים היו צריכים להיעשות ל... בצורה חכמה יותר, היה אפשר גם להגיד לו, אוקיי, לא נכון. השנה, אבל שנה הבאה, אני אתן לך בונוס בהישגים, הם... או דברים כאלה, היה לא... אפשר להיות הם יצירתיים. הם לא האמינו... שהיריבה הכי מושבעת שלהם, תשלם את יור, שחרור שחרור סעיף השחרור שלו. את הסעיף שחרור שלו. והוא אומר, יש קטע שהוא אומר את זה בסרט, לא האמנו שאף אחד ישלם את הסעיף שחרור הזה. והסכומים, המגה לא. סכומים, הגלקטיקו, ודברים כאלה, זה דברים שפלורנטינופרז ש... הכניס לכדורגל, ו, והמהלך הראשוני שלו היה עם פיגו, שדקה אותנו אחרי חדש. ושוב חזק אני אומר שאתה בא לחפש עריקים, אה, ואנחנו רואים את זה גם בפוליטיקה בכל מקום, אתה מחפש כן. את החולות החלשות, אה. את האנשים. שיפתחו לך את הדלת, אם ההצעה תהיה מספיק טובה. אני חושב גם, יש משהו שהסרט לא מדגיש מספיק, זה פתח את עידן הגלקטיקוס, כן? אבל זה בסופו של דבר יסתכם בשתי אליפויות, ואליפות אירופה אחת. נכון. וב-2003 כבר הגלקטיקוס הפכו להיות הגלקטיקוס, עם העלייה של רונלדיניו והקבוצה של של רונלדיניו לפורטה 10 כן, ו כן. ושוב אנחנו, אני חושב שזה נורא נורא כיף לזכור כן בתוך הדבר הזה, אני שוב אומר, היסטורית אה, פיגו פגע בעצמו, ובעיקר כשאני מסתכל על זה היום בעידן שבאמת שחקנים עוברים על כספים ובכלל לא מסתכלים ולא סופרים, ודיברנו על זה הרבה, בהרבה הקשרים אחרים. נעים לדעת שאולי באיזשהו יום יושב שחקן, וזה יכול להיות כוכב שלנו, יכול להיות כוכב של קבוצה אחרת, ולהסתכל ולהגיד, אתה יודע מה? אני נשאר במועדון שלי, אני נשאר איפה שאני אגדה, ואני לא הולך לרדוף אחרי עוד חמישה או עשרה או חמש עשרה מיליון דולר, כי גם ככה אני לא רעב ללחם, ל... והמורשת שלי יותר חשובה. לנה ראתה את הסרט בנפרד, היא מאוד מאוד אהבה, היא עוד שתלמד. גם דיקלה, ו... נרדמה, ו... אבל אהבה לפני זה. בשביל זה התחתנת <laughs> איתה ולא איתי? <laughs> לא, אתה יודע מה נפתח מצחיק? אני התחתנתי עם שירה ולא, ולא איתי. לנה התחילה לראות את The Last Dance בגלל שיר אהבה מאוד דוקו ספורט הזה. היא, היא שאלה... Uh, אם נגיד, היא לא, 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 לא הייתה אוהדת ברסה בתקופה ההיא, אם היינו יכולים להשוות את זה לעריקה של שחקן כרגע בסגל שלנו, איך, איך, כאילו ברמת הכאב, איך היית מרגיש אם נגיד פדרי היה עכשיו אומר, סבבה, זכיתי, זכיתי עכשיו באליפות, אני עובר למדריד. אז... אין, אין היום, אני לא חושב שיש היום שחקן שהוא במעמד, שפיגו אז, היה אז אחרי... אז אני אומר, אז תדמיין, פדרי עוד שנה, שנתיים, הופך להיות משהו קפטן, משהו כזה, שני, כן. שני, ואז אומר, טוב, פלורנטינו, אני בא אליך. וגם, וגם לוקח אליפות, לוקח אליפות, לוקח גביע. תחשוב, תחשוב כמה זה היה כואב לנו. וזה, וזה היה עוצמת הכאב אז. עכשיו הוא היה הכוכב של ברצלונה, אי אפשר להגיד, הוא לא היה ליד, הוא היה הכוכב של הקבוצה. הוא היה טירואן, ואחרי שהוא עזב, רק אחרי שהוא עזב, ריבלדו תפס את ה... נכון, צריך גם... זה אגב, שחקן יותר טוב ממנו ריבלדו בעיניי, אבל... עוד שאלה מעניינת, זה... לא רק בעיניי, זה... מה זה עשה לברסלוניסט, או לאוהדים של ברס, על אקולס, מה זה עשה להם ברמת הקבלה של זרים, אוקיי? ו ויכול להיות שמסי תיקן את זה באיזשהו מקום. רואים גם באיזשהו שלב בסרט שיש איזה אוהד אחד שאומר, לא, לא צריך אותו. לא צריך את השכיר חרב הזה, אוקיי? Okay? הסתכלו עליו כשכירי... הסתכלו עליו... על שחקנים האלה לא, כשכירי לא חרב, וגם היום, שני. שחקנים שעוזבים את ברצלונה אומרים, מי שלא ספרדי, מי שלא קטלוני, יש... יש העדפה ברורה כלפי ספרדים, שלא לומר שחקנים שהם מלמסיע, אבל... אה, אה, מעניין, אני לא יודע כמה מסי תיקן מהרושם הזה, אבל... אבל מסי שחקן בית. זהו, נכון, הוא שחקן בית גם, אבל אין ספק שזה היה זה טראומה. אולי רולנדיניו, ויה, דברים כאלה. נכון, למרות שאני עדיין חושב שזה טראומה. זה צלקת. כן. זה צלקת, ואגב, אני אומר בתור עובד ברצלונה, אני לא הייתי רוצה לראות ההפך. לא הייתי רוצה לראות שאני אקח את הכוכב הגדול של מדריד, זה לא הישג לא שהייתי רוצה לעצמי. זה... מסכים, מסכים. לא, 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 לא צריך את זה, זה לא משהו שאתה ו... רוצה. ف... נכון, פלורנטינו, פרז, זה... זה טיפוס. מדרידיסטה, אמיתי. נכון. ברמח אבריו ושעשה גידה, וזה מה שיש. אימפריאליזם ברוטלי. אומרים רמח אבריו. רמז אבריו, כי לב אין לו, אבל... בוטה. Uh... כן, נדבר על זה בעוד הזדמנות. לקחת את, לקחת את הלב של הקבוצה, לא, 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 לא לב, פפ היה, לא כן, אבל... היה לב, אבל לא לקחת לב. כן, פפ היה לב, אבל כבר היו, כבר היה גם, גם לא בשיא שלו. לא אה, רק זה. לא, הוא היה טוב דווקא, הוא היה טוב, הוא, הוא היה טוב, הוא נשאר גם אחרי, הוא נשאר קצת אחרי פיגו. נשאר קצת, אבל היה לב, ו... ולוצ'ו נשאר אחרי שניהם, אבל היה לב, אבל... אבל... אבל פיגו היה כוכב ושוב, צריך לגמרי, להבדיל, צריך להבדיל לגמרי, בין או. הלב אה, לבין הכוכב, וזה אה, הבדל ענק. אה, שוב, זה, אני, אני זוכר את זה, כי אז בצבא, סוף צבא, ואני בכלל לא האמנתי, זאת אומרת, אני הייתי מאלה ש... ש מעל ש, פרז. ש, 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 שראיתי בעיתון שאולי פיגו יעבור, לא, לא יקרה, לא יקרה, למה שהכוכב <laughs> הכי גדול של ברצלונה יעזוב למדריד? גם לורנזו סאנז, שהתמודד מול פלורנטינו פרז, חשב בדיוק כמוך. אף אחד לא האמין, כי זה באמת לא היה סביר שזה... ורואים בסרט בחדרי חדרים, איך זה נתבע. רואים בסרט הזה ממש איך זה קרה. טוב, פתחתם אותי לשקול לקחת את הסרט בטיסה, ואני אדווח לכם כמובן בהמשך. חברים יקרים... אבל תביא את עצמך איזה כדורי הקאה כאלה. אני אביא. חברים יקרים, אנחנו פודקאסט שיצא מאוד מאוד ארוך. על הרבה מאוד נושאים, וטוב שחזרה לנו העונה, וכיף, יש על מה לדבר. אני רוצה שוב להודות לקראת הסוף לכל האוניברסיטה, שאירחו אותנו פה שנתיים, ובוודאי עוד נמשיך ונעשה איתם שיתופי פעולה בדברים שונים כשיתאפשר, כי באמת האכסניה פה נעימה וטובה. ריספקט. שי, ללא <אח> סיכום? אני לא מדבר עכשיו על, לא על שאלות מהקהל, ש... כי כרגיל אנחנו ענינו על ה... רוב השאלות. יש... יש סיפור עם הכרטיסים כרגע לליגת אלופות עם ביירן ואינטר, המועדון עכשיו הפעיל נהלים חדשים בגלל פרנקפורט. כותבים שמות. פעם, מה שהיה קורה היה פותחים את המכירה המוקדמת לסוציוס ל-24 שעות, עכשיו הם הרחיבו את זה ל-72 שעות, בשביל שהסוציוס יקבלו מלא מלא זמן, ופשוט מובהקת, שסוציוס יביאו, וסוציוס ובני משפחותיהם, יבואו למשחקים האלו ולא אה, קהל חוץ או עדים עיריים או יעודי קבוצה יריבה. זה מקרה פרנקפורט? כן, כן. אה, וגם הכרטיסים עצמם עכשיו הם שמיים. אה, מה שאמור אמור להקשות יותר על חברות הכרטיסים למיניהם אה, לספסר בכרטיסים אגב, האלה. אגב, תמיד עדיף כרטיסים שמים על כרטיסים אנטי שמים <laughs> נה, זה <היה> כבר טוב. <laughs> אה... אבל אה, דיברתי עם חברים שהיו במשחק האחרון, ויש ביקורות אקראיות. לא של אבטחה, אלא של עובדי מועדון שמסתכלים, אדוני, יש לך פספורט או רישיון נהיגה, משווים את זה לכרטיס עצמו שיש לך ביד. אחרי מה שאכלנו בפרנקפורט בשנה שעברה, זה נראה ממש ממש צלקת פרנקפורט, ואני בעד דווקא. כמה אתם מתפללים לראות אותם? באיזה שמינית, רבע? אני האמת מאוד רציתי אותם בהגרלה. גם לנקום בהם, וגם כי יש קבוצות קשות יותר. זה נכון. פחות הסתדר לי, קיבלנו גרמניה אחרת. איזה דרג? הם דרג ראשון. הם דרג ראשון? כן, כי הם זכו בליגה אורבאלד. חבל, באמת, שלא... בתור דרג ראשון, נראה לי הגלה לא רע. יפה, האמת שריאלית הם דרג שלוש בערך. הכרטיסים לקהל הרחב נפתחים ביום חמישי בצהריים למי שעוד רוצה. יש מלא, זה בחגים. אז... יהיו מלא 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 ישראלים שם. חברים, תודות. תודה ליאוז. זה בטוח, אבל לבינתחומי, תודה, תודה לבינתחומי. אוניברסיטה. תודה לך, שי פל, האיש והאגדה. תודה לך, תום רוזנבאסר. תודה והגד... והגד... רבה לך, יאוז. אגדה בהתאבות, אתה. וברסה ובירה תהיה גם במרכז, אל תדאג. ברסה ובירה תהיה גם במרכז, בקרוב חדשות על אולי אכסניה חדשה לפודקאסט ומרגשת. ובכל מקרה, אתכם, הפודקאסט ימשיך להגיע אליכם כמו שצריך, טרי, מעט תנור, חם, לוהט, לא ושיהיה רק טוב לכולנו, תודה רבה, ויסקה ברסה. ויסקה ברסה. ויסקה ברסה, ביי ביי.